אוקיי, בואו נתחיל. אז כמה, קודם כל, אני רוצה לשאול אתכם אם יש לכם שאלות על השיעור הקודם, או על השיעורים הקודמים, אבל לפני זה אני רוצה לעדכן אתכם בכמה דברים קטנים טכניים. כמו שאמרתי, זה קורס ראשון, זה כל התהליך הזה, הוא תהליך ראשוני בשביל כולנו. יש לקורס הזה מתרגל שהוא סטודנט דוקטורנט שלי, הזכרתי אותו כבר בפעם הקודמת, אלברט גדעון. הוא כבר התקין בהיילרן חיבור ל... כלומר, בהיילרן, על בסיס הקורס שלי, מספר הקורס שלי, כבר יש את ההרצאות הקודמות, את השתיים הקודמות, הן נמצאות שם כבר עכשיו, כך שאתם יכולים להסתכל עליהם ולהתעדכן וכך הלאה. באתר הזה, אנחנו בימים האלה מתקינים באתר הזה עצמו, אתם תראו שם יש כמה סעיפים שאתם יכולים לעשות עליהם קליק, אחד מהם זה יהיה שאלונים. בשאלונים האלה שאנחנו בונים, יהיו שאלות על מה שכבר לימדתי, אתם לא צריכים בהכרח לענות עליהם, אבל מי שכן רוצה להיכנס ולענות עליהם, יקבל על המקום תשובה, אם זה מבחן אמריקאי כזה, שאלות אמריקאיות, על המקום תדעו אם צדקתם או לא. אם לא, תינתן לכם התשובה הנכונה והסבר קצר, למה? אז ככה יהיה לכם לפחות דרך אינטראקטיבית לקבל פידבק, אם כן או לא תפסתם, וגם לנו יהיה, כן, פידבק, אם כן או לא תפסתם מה שכאן קורה. אז זה יכול להיות דרך טובה גם בשבילכם, כי אני רואה שחלקכם מודאגים מה יהיה בבחינה ואיך היא תראה הבחינה וכל מיני כאלה שאלות. אז הבחינה תהיה מבוססת על, בסגנון של מה שתראו בשאלונים האלה. השאלונים האלה יהיה טסט בשבילכם אם אתם כן או לא מוכנים לסגנון הבחינה שתינתן. זאת לא צריכה להיות בחינה קשה, אבל המושגים היסודיים שילמדו כאן אתם צריכים כמובן לדעת. אז ככה אנחנו בונים את האתר, ההרצאות תהיינה שם, יהיו שם שאלונים, וגם יהיה לכם אפשרות לתקשר עם המתרגל, עם אלברט גדעון, על כל מיני דברים שמטרידים אתכם. אוקיי. שאלה. סליחה? התאריך של הקורס, אלה דברים שלא תלויים בי. הרגע דיברתי עם האחראית של הקורס שהייתה כאן. לגבי כל הקורסים, עוד לא הוחלטו התאריכים הסופיים. אז אני לא, זה מטעם האוניברסיטה, אני מנסה למצוא איזה אופטימיזציה, מתי לשים את התאריך שזה לא יחפוף עם אחרים במידת האפשר. אין לי שליטה על זה בכלל. אין לי שום שליטה על זה. אבל הם הבטיחו לי שהשבוע, או בתחילת שבוע הבא, תדעו את התאריך הבחינה. אם זה תאריך נורא והיום, מבחינתכם, אז אנחנו נמצא פתרונות. אבל קודם תנו להם לשים את התאריך ואחר כך נדבר על התאריך, בסדר? אני פשוט לא יודע. עוד שאלות? אם תרצו, אנחנו, כן? כל המטרה, עוד פעם, אני רוצה להדגיש כאן, כי אני יודע שחלק מכם, בגלל שאתם באים מדיסציפלינה אחרת, דיסציפלינות אחרות, זה זר לכם במידה מסוימת, זה unknown, אתם הולכים אל משהו לא ידוע, אז אתם קצת מודאגים. איך תראה הבחינה, אם זה יוריד לי את הציונים, הם ממוצע, אני לא יודע מה מעסיק אתכם בעניינים האלה. הכוונה היא כאן, כמובן, בשום פנים ואופן, לא לגרום לכם להרגיש שהקורס הזה הוריד לכם משהו, להפך. הוא צריך לתת לכם תחושה טובה שלמדתם משהו בדיסציפלינה אחרת, שונה משלכם, וזה לא רק שזה לא מרתיע אתכם, אלא זה מושך אתכם לעשות את הדברים האלה בעתיד. אז אנחנו נמצא, אני אומר, אני בתהליך לימוד גם. אני לא יודע איך לכתוב בחינה לאנשים שבאו מדיסציפלינות שונות מביולוגיה, לא עשיתי את זה אף פעם. אז אני צריך איתכם להגיע, והפידבק של השאלות יהיה בשבילי גם. אם אני רואה שכולם טועים בשאלה מסוימת, אז אני מבין שמשהו בניסוח שלי או בדרך שהסברתי הוא לא נכון. אני צריך להתנסות איתכם. אם תרצו לפני הבחינה דגם של בחינה, נעשה לכם דגם של בחינה. בקיצור, אני בעדכם, לא נגדכם, אני בעדכם. אז תרגישו חופשי לשאול את אלברט, לבטא בעיות או לבוא אליי, מה שאתם רק לא רוצים. עוד שאלות? יש, אוקיי. אחרי העניינים הטכניים, יש שאלות ענייניות? משהו שלא הבנתם באופן מהותי ואתם מרגישים שאני צריך לחזור עליו? כי אני הולך, היום זה כבר הולך להיות יותר מכניסטי, בתקווה שאני אגיע לשם. אם כי את רוב המושגים הבסיסיים אני כבר מכניס בהרצאה הכללית, אבל כמה אפשר לקלוט בפעם אחת או במשהו כזה, במבט ציפור כזאת, אחר כך ניכנס לפרטים. אין כאלה שאלות מרכזיות כאלה? טוב.
אנחנו היינו פחות או יותר כאן בפעם שעברה, גם בגלל שקיבלתי היום שאלה על העניין הזה, אני רוצה רגע לחזור על זה, וגם בגלל שעצרנו שם, ואני לא בטוח שמה שאמרתי היה מספיק מובן. אז אני אחזור על זה לרגע, גם אם זה יהיה כאילו חזרה, אני מקווה שזה יופנם טוב יותר הפעם אצלכם. הטענה היא, שאני מנסה וחוזר ואומר, הטענה היא שלא חשוב איזה פעולה מחשבתית, רצונית, אוטומטית, רגשית, תפיסתית, תנועתית, מוטורית, לא חשוב איזה פעולה אני עושה, היא מתבטאת באוסף של אותות חשמליים במוח. הייצוג של מה שאני עושה בעולם החיצוני או הפנימי שלי, כן? לא צריך להיות פעולה בעולם החיצוני, זה יכול להיות מחשבה, רעיון. כל הדברים האלה, הייצוג שלהם, השפה שהמוח מדבר בה, היא שפה חשמלית, שמבוססת על סדרה של אותות בזמן, שנקראים ספייקים, וכל אזור ואזור, ונדבר היום הרבה על האזורים השונים במוח, כל אזור ואזור, הספייקים האלה שם, אותם ספייקים, אומרים דבר אחר. למשל, אם אני מתעסק בראייה, אני עומד ומסתכל על האולם הזה, אני רואה אתכם, חלק מכם, כן? אז דרך הרשתית שלי, התמונה הזאת, הפוטונים, עוצמות האור, הפיקסלים האלה, מתורגמים לפעילות חשמלית, בסיב האופטי במקרה הזה, שמגיעה לאזורים מסוימים במוח, אזורי הראייה, שמטפלים באותות האלה, אבל האותות האלה הם בעלי אותו מבנה, כמו האותות בקליפת המוח המוטורית שעכשיו מזיזה לי את היד, או כמו בקליפת המוח האודיטורית השמיעתית ששומעת עכשיו צלילים. כן? אז זה אותם סיגנלים שזורמים מהפריפריה פנימה או מפנים החוצה, אותם אותות, רק הביטוי שלהם, המשמעות שלהם, אם זה תנועה, אם זה ראייה, אם זה צליל, תלוי איזה אזור מטפל בזה. למשל, אם אתם מקבלים אגרוף בעין ורואים כוכבים, אתם רואים כוכבים, נקרא לזה כוכבים, רואים כוכבים כי גיריתם על ידי המכה הפיזית הזאת, הלא מתאימה הזאת, כי גיריתם את הרשתית, הפעלתם אותה, נדבר בהמשך איך מפעילים את הפריפריה הזאת, אני הפעלתי את הרשתית לא על ידי אור, אלא על ידי אגרוף, הרשתית הזאת לא יודעת שזה אגרוף או לא אגרוף, היא יודעת שהוא הופעלה, והיא מזרימה את האותות פנימה, ומערכת הראייה שלכם מתרגמת את זה לכוכבים. אוקיי? למה לכוכבים? כי היא מבינה שכל האותות שמגיעים אליה מתורגמים למשהו ראייתי בעולם החיצוני. בגלל שהפעלתם את האזור הזה דרך הרשתית. אם אני הייתי נותן לכם מכה פה, וזה היה, אני אראה לכם דוגמאות איך עושים את זה באופן חשמלי, אם הייתי מכה אתכם פה במרכאות, וזה האזור המוטורי, אז היד שלכם הייתה קופצת. אוקיי, כי האזור הזה יודע שכשהוא פועל, הוא צריך לשלוח אינפורמציה אל היד. אז מה שרציתי להגיד, וזה מאוד חשוב שתפנימו את זה, שהאותות החשמליים האלה, שהם אותות יסודיים, לא חשוב איפה הם מופיעים, הם נראים אותו דבר, כן חשוב איפה הם מופיעים מבחינת האינטרפטציה שלהם, אם זה אותות שמייצגים עולם שמיעתי, עולם ראייתי, עולם תנועתי, עולם רגשי, מה שאתם רוצים. זה נקודה חשובה. לא דיברנו על איך זה מקודד, אבל רק אמרתי שהאותות נושאים את הקוד, הם מרכיבים את הקוד העצבי. אז במצגת שראיתי לכם פעם הקודמת, שנמצאת כבר על ברשת, אני מראה לכם אלקטרודה, ואת הפעילות החשמלית הזאת, שאתם שומעים אותה עכשיו, כי אני מגביר את הפעילות החשמלית בעזרת מגבר, הפעילות החשמלית הזאת שרצה פה, נרשמת מיטה בודד כאן, בעזרת אלקטרודה שנכנסת אל התא, או נמצאת ליד התא, כן, ורושמת את הירי החשמלי, את אוסף הספייקים האלה שראיתם כאן, טק, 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 טק. כל ספייק כזה, ונדבר על הספייקים, כי אותם אנחנו מבינים היטב. את המנגנון שמייצר את הספייקים האלה, את המנגנון שמייצר את הפעילות החשמלית האלמנטרית הזאת, אנחנו מבינים היטב. את זה אנחנו מבינים לחלוטין. אוקיי, אז הספייקים האלה, שזה לא חשוב אמרתי אם אני רושם פה, או אצל עכבר, או אצל חולדה, או אצל החיה, אצל הג'וק בבית, יש לו בדיוק אותם ספייקים. רק הג'וק כנראה אצלו הספייקים לא גורמים לו לחשוב על מתמטיקה או על האוניברסיטה, אלא לחשוב לאן לברוח בשביל להתחמק מבעל הבית
שעומד לדרוך עליו, כן? אותם ספייקים. אוקיי, במקרה הזה, אילון ועדיה, ראש המרכז החדש אצלנו לחקר המוח, רושם מקליפת המוח המוטורית. אז אנחנו יודעים שהספייקים האלה מייצגים תנועה, בהכרח. כי זה נמצא באזור שמייצג תנועה. הוא מייצר תנועה בסופו של דבר, אוקיי? אז המטרה הייתה כאן לרשום מהקליפה הזאת, אוסף של ספייקים באוסף של תאים, ולקוות שאם אני אסתכל מספיק במספיק תאים, ואם יהיה לי תובנות עמוקות מהרישומים האלה, אני אוכל לנבא רק מתוך הרישום הזה, רק מתוך צורות הספייקים, מה שקראתי המוזיקה החשמלית. מוזיקה, כי אני מגביר את הפעילות החשמלית ואני שומע אותה, כן? במוח אין צלילים במוח. בפנים, יש ספייקים. אז הייתי רוצה להסתכל על סדרות הספייקים האלה ולהגיד, הנה, יש לי מספיק תמונה חשמלית של מה שקורה במוח, היא עכשיו מייצגת, הזז את היד ימינה, או שמאלה, או למטה. אוקיי? אז זאת הייתה הכוונה של אילון, במקרה הזה זה הוא מטפל בתנועה. אוקיי? עכשיו, אתם רואים שכשהקוף מסיס את היד, הוא עושה ככה. אתם רואים שיש כאן מודולציה, אתם רואים שהספייקים האלה, יש להם איזשהו פאטרן, יש להם איזו תבנית בזמן. טרר, טרר. כלומר, עולה בתדר, יורד בתדר, עולה בתדר, יורד בתדר. יחד עם התנועה. הראיתי לכם קודם, בפרקינסון, גם יש איזו פעילות חשמלית, טטטה, הפסקה. טטטה, הפסקה. הביטוי המוטורי של זה, זה הרעד, כן? אז יש קשר בין הפעילות, התבנית בזמן של הספייקים האלה, לבין מה שקורה במקרה הזה באופן תנועתי. אני מזיז את היד, באופן מחזורי מזיז את היד, באופן מחזורי מזיז את היד, והנה זה מתבטא במקרה הזה בספייקים של תא בודד. אבל אם אני מסתכל רק על התא הבודד הזה, זה לא מספיק לי, אין לי מספיק אינפורמציה בשביל לדעת אם הוא מזיז את היד ימינה, שמאלה, למעלה או למטה. אני צריך להסתכל בהרבה תאים, ולכן הקוד הוא קוד מפוזר ברשת. אפשר להגיד שזה רשת מקבילית. זה קוד מבוזר, כן? בתוך הרשת, כאילו יש כאן הרבה מחשבים, כל אחד נושא קצת מידע, קצת מידע, קצת מידע, קצת מידע, אבל הקולקטיב הזה, הקולקטיב כולו, מדובר על מיליוני תאים, מייצגים משהו בעולם. תזיז ימינה, תזיז את האצבע, תעשה ככה וכך הלאה. תנגן שופן, תנגן מוצרט, אני לא יודע מה תעשה, כן? תתפור. אז זה מה שאילון מנסה לעשות. וכמו שאמרתי פעם שעברה, אנחנו יודעים היום לקחת את הפעילות החשמלית הזאת, שבאופן טבעי עוברת דרך חוט השדרה ומפעילה תנועה כלשהי, אנחנו יודעים היום, בצורה מאוד פשוטה ואלמנטרית, לא תנועות מאוד מסובכות, לרשום מסדר גודל של כמה מאות תאים בודדים, כל אחד עושה את הטטטטטה שלו, מכיוון שפענחנו את הקוד, וכאן אני לא יכול להיכנס עכשיו יותר מדי לפרטים, מה זה אומר פענחנו את הקוד? אבל אתם צריכים לחשוב, אתם צריכים לחשוב במושג הזה שלכל תנועה יש קומבינציה שונה של אותות. נגיד תנועה ימינה, זה התא הזה עושה טטטטטה, והשני עושה טרטטטטה. בקיצור, יש מוזיקה כזאת של ה-200 תאים האלה. המוזיקה המסוימת הזאת אומרת ימינה. מוזיקה קצת אחרת אומרת שמאלה, באותם 200 תאים. המוזיקה החשמלית הזאת. אז אם אני יודע לקשר, אם יש לי מפינג, אם יש לי מיפוי, בין הפעילות החשמלית הזאת עכשיו, לבין כיוון תנועת היד, אז באופן עקרוני אני יכול לקחת את הפעילות החשמלית הזאת ולהפעיל יד של רובוט ישירות מהמוח. כי אני אומר, הנה עכשיו המוח מתכוון להזיז את היד ימינה, הנה עכשיו המוח מתכוון להזיז את היד שמאלה, אני משתמש בהתכוונות הזאת שהיא הפעילות החשמלית ומזיז את היד של הרובוט. אוקיי, אז אין כאן איזה קסם גדול. הקסם הגדול הוא שפיתחנו טכנולוגיה לרשום מהרבה תאים בו זמנית, כי כמו שאמרתי, תא אחד או שניים או שלושה, לא מספיקים להגיד לי אם זה ימינה, שמאלה, למעלה ולמטה. אוקיי? אבל פיתחנו מספיק יכולת לרשום מהרבה תאים בו זמנית, וללמוד איך זה, מה מיוצג, זה יותר מסובך ממה שאני אומר, אבל באופן עקרוני, אתם מבינים, אני למדתי לקשר, אילון למד לקשר בין הפעילות לבין התנועה, ואז אני יכול להשתמש בזה כדי להפעיל יד של רובוט ישירות מהמוח. זה בעצם קונספטואלית לא מסובך, אני מקווה שזה ברור לכם. קונספטואלית, לא הפרטים הטכניים עכשיו, או שלא. אוקיי, טוב, אז ראיתם את הקוף מזיז את היד, זה פלא לא קטן, כן? למשל, אין לנו שליטה על האצבעות שלו עדיין, כי אין לנו מספיק תאים במוח שגם שולטים באצבעות, אז צריך לסגור לו את האצבעות, אבל אנחנו יכולים בעזרת המוח שלו
אחרי שהוא מתקן את הפעילות החשמלית, כי הוא צריך בכל זאת לדעת שיש לו יד חדשה, והוא צריך לדעת איך להזיז אותה, אז הוא מייצר את הפעילות הנכונה, אנחנו קוראים אותה בריל טיים, מזיזים את היד של הרובוט, והנה הוא אוכל חתיכת מלפפון. היד הזאת שלא מחוברת אל הגוף, אוכל חתיכה של מלפפון, ישירות מהמוח של, של הקוף, אוקיי? סליחה? הספייקים, אוקיי, אז יש, זו שאלה טובה, כמובן, הרי הם נותנים את ההוראה לזוז, כן? הסדרה הזאת של הפעילות החשמלית נותנת את ההוראה לזוז. במילים אחרות, אם את נכנסת לסיינס מיוזיום, אם אתם נכנסים לסיינס מיוזיום ואומרים לכם מה שנקרא reaction time, כשתראה את האור האדום דולק, תלחץ על כפתור. נדלק אור, תלחץ על כפתור. אז מה קורה? זה קצת משהו שנדבר עליו בהמשך. האור צריך להיכנס דרך העין, הוא צריך להגיע לקליפת המוח הראייתית, בשביל שנראה את האור. זה לוקח כמה עשרות מילישניות, כמה עשרות אלפיות השנייה. אחר כך אני צריך להעביר את האינפורמציה הראייתית אל האזור התנועתי ולהגיד, תאתחל תנועה. בסוף זה מגיע לקליפת המוח המוטורית הראשונית, זאת שאילון רושם ממנה. לוקח כמה עשרות רבות של מילי שנייה, ואז מפה יש הוראה דרך חוט השדרה, תזיז את היד. זה החלק הכי איטי במעגל הזה, כי עד שהשרירים מגיבים, לוקח עוד רבע שנייה. במילים אחרות, אדם מאוד מיומן מהרגע שנדלק אור, עד הרגע שהוא מזיז את היד או לוחץ על הכפתור, לוקח סדר גודל של רבע שנייה, פלוס מינוס, חצי שנייה. אם אתה מאוד מיומן, אז אתה עוקף את המסלולים ועושה אותם יעילים יותר באיזשהו מובן. אז לכן הפעילות הזאת תמיד מופיעה לפני הזזת היד. אז אני, כשאני אומר אני קורא בריל טיים, אני מתכוון עוד לפני שהזז של הקוף, היד של הקוף הייתה זזה, אני כבר יודע מה הוא הולך לעשות. אני יודע מה הולך להיות העתיד. כי העתיד הוא בעקבות תנועה, הפעילות החשמלית, העתיד הקרוב, כן, כמה עשרות מילי שניות. אז זה גם מה שאני עושה, אני לוקח את הפעילות, משתמש בה להזיז את היד, כך שכשהוא מתכוון זה קורה. אני מתכוון להזיז את היד ימינה, זה קורה. זה קורה בדיליי של כמה חלקי שנייה. אז הספייקים מלפני הפעולה, אבל זה רצוף, כן? יש תתתתתה, התא הקודם עושה ככה, והתא הבא אחריו אומר לו ככה, והתא הבא אחריו אומר לו ככה, כן? אז הסדרה מקדימה את סדרת הפעולות בסדר גודל של חלקי שנייה. כן. כן. זה אנחנו די מופתעים, כן. שאלה טובה. אנחנו לא מבינים את זה עד הסוף. כן? איך די מהר הוא מבין שיש לו עוד איזה כלי להגיע לממש את התאוות שלו לאכול, כן? ויש לו עוד את הכלי הישן. איך הרשת יודעת להפנים את זה שיש תוספת? זה כמו שכשאני נוהג באוטו, כן? במובן מסוים, אני נוהג באוטו ואני יכול גם לדבר בזה ואני גם יכול לשמוע מוזיקה. אני כאילו עושה ספליט של attention. כאן זה אותה רשת מוטורית, אותה קליפה, שגם מזיזה לי את היד ימין בצד אחד, את יד שמאל ובצד את יד ימין, היא גם יכולה לעשות עוד פעולות. בגלל שאתם תבינו בהמשך שיש כל כך הרבה redundancy, הרשת כל כך עשירה מבחינת היכולת שלה לעשות פעולות, גם ללמוד דברים חדשים, כולל ללמוד שיכניס לך יד חדשה. אז הוא למד שיש לו עוד איבר כזה שמביא לו אוכל, שהוא יכול להפעיל אותו, וחוץ מזה יש לו עוד את האיבר הישן, שהוא יכול גם אותו להפעיל, לעשות דברים מעניינים יותר, כמו לגרד את הגב. יש כבר שני אנשים, ואנחנו לא מתחילים הכוונה היא לטפל באנשים קטועי חוט שדרה או קטועי גפיים, כן? אז לא מתחילים את הפעילות הזאת, ורק אחרי שמקבלים את כל האישורים וכל הצרות האלה, שזה לוקח שנים, מפעילים את זה על אנשים, ויש בארצות הברית כבר כמה אנשים שהולכים עם השתלים האלה, הולכים, הם יושבים, כן? יושבים בכיסא ומזיזים דברים בעולם, מה שמקל עליהם. אני נפגשתי עם כריסטופר ריב, כריסטופר ריב הזמין אותנו ממש לפני שהוא נפטר, כי הוא רצה את ההשתלה הזאת, הוא עצמו. הוא שמע על הדבר הזה, הוא יושב שם משותק לחלוטין, רק העיניים בקושי זזות והפה וכך הלאה, והמוח שלו תקין לחלוטין ופנטסטי אגב מבחינות רבות אחרות, והוא רצה להשתמש בזה כדי להזיז דברים ולא להיות תלוי בצוות הזה שמסתובב סביבו כל הזמן. לא הספקנו. יש עוד בעיות עם זה, אבל זה הכיוון של הברין משין, הברין משין אינטרפייס, מהברין אל המשין הולך ומתפתח. כן.
אוקיי, כשנדבר על הספייקים, נדבר על מקור האנרגיה. אתה צודק, צריך אנרגיה. 20% מהאנרגיה שלנו, גם כשאתם יושבים, עכשיו, שלא לדבר על זה שאתם רצים, כן, אבל 20% מהאנרגיה של, של הצורך של האנרגטי של הגוף הולך לפעילות מוחית. זה איבר שדורש המון אנרגיה. יש שם המון פעילות חשמלית, פעילות חשמלית דורשת אנרגיה, יש שם המון פעילות כימית, צריך לארגן את העניינים. המון, המון אנרגיה הולכת לפעילות מוחית. זה איבר תובעני, הוא רק 1.5 קילו, לעומת ה-80 קילו או 60 קילו, אבל הוא תובע 20%, תלוי באיזה תנאים. אבל לא רוצה להיכנס עכשיו לבעיות אנרגטיות, אבל זו שאלה נכונה, כן? נדבר על זה כשנדבר על הספייק. אוקיי, בוא נת... כן. כל תאי העצב נושאים את האותות, כן. לא רק מבחינת הסירית כבר, וולט. גם הרוחב שלו אותו דבר? כן, זה ממש קופי אחד של השני. זה, אמרתי, זה כמו ברקוד בסופרמרקט, אבל עם רוחב קבוע, אצל כל בעלי החיים, עם רוחב קבוע של אלפית השנייה בזמן, ועם גובה קבוע של הסירית וולט. זה לא חשוב אם זה ג'וק או אכבר. זה היופי בסיגנל הזה, זה סיגנל אוניברסלי. הפטנט הזה שהומצא מוקדם מאוד בגנטיקה, הרבה לפני שהיו בעלי חוליות. כבר כשהיו חסרי חוליות, כמו ג'וקים ואחרים, עוד יותר פרימיטיבי מהג'וק, ברגע שהיה תא עצב ראשון והוא פיתח את השיטה של להעביר אינפורמציה בביטים האלה, זה עבר לכל ה... זה, וזה כל כך מוצלח היה, מסתבר, זה עבר גם אלינו, כן? הספייקים האלה. אז הספייקים הם יחידה מאוד מאוד חשובה שצריך להבין אותה, כי היא המרכיב היסודי שנושא את האינפורמציה העצבית, כן. לא, לא, אז עוד פעם, הספייק לא משתנה, לא ברוחב ולא במהירות. הספייק הוא ספייק, תמיד. לא חשוב כמה את משוכללת ביכולות שלך. אז כך ששוב, היחידה שנושא את האינפורמציה היא אותה יחידה. זה חשוב שתבינו את זה. אגב, יש עוד ספייק בלב. בלב שלנו, כשהלב מתכווץ, יש ספייק אחר. זה ספייק של שריר, לא ספייק של תא עצב. שם הספייק, אנחנו לא נלמד לב פה ולא נלמד שריר פה, אבל גם השרירים מופעלים מספייקים, שם הספייק הרבה יותר רחב. לא אלפית השנייה, אלא 200 אלפיות השנייה. לא רוצה לדבר על הספייק ההוא. הספייק בתאי עצב הוא תמיד אותו ספייק. מה שמשתנה בתהליך הלימוד, כן? נגיד, כשאתה מאוד יעיל, כמו שאמרתי קודם, למה אחרי שאתם מתאמנים במשהו, פתאום זה נהיה פחות מרבע שנייה, אלא שמינית שנייה בזמן להגיב לנקודת אור? זה לא שהספייקים השתנו, אלא אתה עוקף מסלולים, אתה מגיע עם אותם ספייקים, לעקוף מסלולים קצרים יותר, כן? או לשכלל, ואני מדבר על הסינפסות, אז לשכלל את המעבר בין תא לתא, אבל אותם ספייקים נושאים את האינפורמציה, כך שבסופו של דבר המסלול נהיה יעיל יותר, אבל הוא ניסה בעזרת אותן מוטות יסודיים. כן. שוב, זה גם לך וגם לו וגם לי יש אותם ספייקים, כלומר, אם אני תופס ממך ספייק וממני ספייק, לא תדעי, אבל, אם את שואלת אותי, אם הקוד, כשאת מזיזה יד ימינה עכשיו, ואני מזיז יד ימינה עכשיו, האם זה בדיוק אותו קוד מתרוצץ אצלך במוח? אני יכול להגיד לך שזה באותו אזור בטוח, זה האזור המוטורי אצלך ואצלי. יש ניואנסים שהם נובעים גם מגנטיקה וגם מההתנסות הפרטית שלך, איך התחלת להזיז את היד שהיית קטנה ואיזה סוגים של זוזות עשית לאורך החיים, כך שהייצוג שלך הוא לא זהה לשלי. גם אצל קוף אחד הוא לא זהה לקוף שני. ולכן אצל כל קוף או אצל כל בן אדם צריך זמן מאוד קטן לטריינינג. אתה צריך ללמוד אותו. הבעיה היא שכשהוא משותק, אתה לא יכול ללמוד אותו, כן? אתה לא יכול להגיד לו תזיז את היד ונראה, הרי כל החוכמה היא שלא יכול להזיז את היד ואתה רוצה לקרוא מה הוא התכוון לעשות, כן? אז כאן יש, וזה מה שאתמול בפעם שעברה התחלתי להגיד לכם וראיתי שקצת סיבכתי אתכם עם העניין הזה של האלגוריתמים, כן? הרי אני צריך ללמוד מה מייצג את הפעילות הזאת, מייצג את הפעילות הזאת. אבל גם הפעילות הזאת יכולה להשתנות בריל טיים עכשיו, אם אני רוצה שקומבינציה אחרת תייצג את אותו דבר. המוח הוא פלסטי.
וכאן זה נקודה קצת עמוקה ואולי קצת קשה, כן? אז בגלל זה אמרתי שהמכונה שלנו, המכשיר הזה, שציירתי אותו באופן סכמטי כאן, זה. האלגוריתם המתמטי שיושב פה, הוא אלגוריתם דינמי במובן זה שאני, למרות שאני לא יודע למה התכוון המוח, נגיד שהמוח מתכוון למשהו ואני לא יכול לרשום את הפלט כי הוא משותק. אבל בכל זאת יש כאן פעילות של המוח, אני רוצה להשתמש בפעילות הזאת בשביל להזיז יד ימינה. אז במובן מסוים אני מלמד את הקוף או את האדם, שכשהוא מייצר פעילות כזאת, עכשיו הוא מייצר פעילות כזאת, זה מזיז לו את היד ימינה והוא לומד שכשהוא עושה פעילות כזאת באופן לא מודע, אבל כן, הוא לא יודע, הוא לא קורא, אני לא יודע לקרוא את הפעילות של עצמי, אני לא מרגיש את הספייקים עכשיו. אני יודע שיש לי ספייק, אני לא מרגיש אותם. אבל אני יודע לייצר, כי אם היד הולכת למקום לא נכון, באופן ספונטני, המוח יודע לייצר משהו אחר, לייצר משהו אחר, עד שבסוף יש ארגון של הפעילות הזאת שמתאימה למה שציפית. האלגוריתם הזה הוא אלגוריתם דינמי במובן זה שהוא כל פעם לוקח את הפעילות, מסתכל מה קרה ליד, רואה שזה לא עבד טוב, מעדכן את עצמו, ואז הוא מזיז את היד למקום אחר, ובסוף יש מאצ'ינג בין הפעילות שמייצר הקוף לבין היד שמגיעה למקום הנכון, ויש קונצנזוס, יש הסכמה בין הפעילות המוחית שאני יכול כל פעם קצת לשנות טיפה, לבין האלגוריתם שיכול לפרש את זה כל פעם קצת טיפה עד שבסוף זה מגיע למקום הנכון. לזה התכוונתי אלגוריתם אדפטיבי, אבל אני מבין שזה לא אומר לכם הרבה, ואני גם לא רוצה שתיכנסו לזה עכשיו, אנחנו לא בשלב כל כך מתקדם, אני רק רוצה להגיד לכם שזה לא סטטי, וצריך כל הזמן להתארגן וללמוד מה רוצים הסיגנלים לבטא. וגם החיה יודעת לשנות את הסיגנלים טיפה, במקום טה-טה-טה-טה-טה, שזה הזיז את היד ימינה, הוא עושה קצת טק-טק-טק-טק, וזה מזיז את היד למקום היותר נכון, כן? משהו כזה. אותה פעילות עצמה, נניח הזזת יד, שחוזרת על עצמה אין ספור פעמים, תמיד אותו מרכז באותם הספייקים, באותם העצבים, תפעלו באותה דרך? תראה, במובן מסוים, אני לא אותו אחד כשנכנסתי ויצאתי. עצם העובדה שאני מזיז עכשיו את היד שלי, אני כבר בן אדם אחר קצת, כן? תרגלתי את ההזזה. אז לכן, בהכרח, שכללתי משהו או שיניתי משהו. אז לא, יש ניואנסים. יש ניואנסים, וזה לא פוטוקופי מדויק וחוזר על עצמו בדיוק אותה פעילות מיום ליום אצל אותו אדם, לא. אבל זה ניואנסים, זה לא מסה גדולה של שינוי. אז לכן האלגוריתם האדפטיבי הזה כל פעם בעצם לומד מחדש, בריל טיים, קצת לשכלל את הפעולה, וזה מה שאנחנו עושים, כן, אני מקווה שאתם מבינים שאתם קמים בבוקר, אחרי שעברתם את השיעור הזה והלכתם לטייל, אני לא יודע מה עוד עשיתם, רקדתם, אתם קמים בבוקר, המוח שלכם צריך ללמוד את עצמכם מחדש, אתם לא בדיוק אותו אדם כמו קודם. אכלתם בערב, נהייתם כבדים יותר, אני לא יודע מה עשיתם, זה לא אותו אדם. אז הרשת הזאת צריכה בהכרח להתארגן, טיפה. עכשיו כמובן הכל לא מודע, חוץ מן אנשים שמאוד מודעים, כמו ציירים שאומרים, אני קם בבוקר, מסתכל בראי ואומר, רגע, זה אני או לא אני? כנראה שזה אני, ואופ, התארגנתי, וזה אני, כן? אבל יש רגע של לימוד. הרגע הזה של הלימוד הוא רגע real time כל הזמן. הרשת כל הזמן מתארגן מחדש, לכן זה לא חוזר על עצמו. בדיוק. בניגוד למחשב, ששם כל מיקרו-צ'יפ, כשאני לוחץ ל-A עכשיו, אז זה מפעיל בדיוק את אותם קבוצת של אותות, פעם אחת אחרי פעם אחת אחרי פעם אחרת, אבל זה לא אדפטיבי, הוא לא לומד כלום. החוכמה היא שאני לומד ומשתנה. מדבר על שינוי, זה הכוח הגדול של המוח. והשינוי אומר שהקוד הוא לא יציב, הוא לא קבוע, הוא קצת משתנה. אבל עדיין יש לו כללים מסוימים שאותם אנחנו תפסנו. כן, שאלה טובה, אנחנו בדיוק רוצה לדבר אתכם קצת על... כן, אם אתה לא משתמש הרבה מאוד שנים, קודם כל יש תקופות קריטיות, כבר דיברנו עליהן, כן? שבהן אם אתה לא קיבלת חוויה ספציפית, אז המוח מתארגן אחרת. או משתמש באותו אזור לדבר אחר. אם הרבה מאוד שנים פעלת והקליפה הזאת חושבת שהיא רק אחראית להזזת יד נגיד, ופתאום נקטעה היד, כן, אז יש ניסיון של אזורים אחרים להשתלט במרכאות על האזור הזה, ליצור שם קשרים חדשים ולקחת קצת ממנו לצורך הפונקציות האלה. אנחנו למשל יודעים אצל עיוורים, כן, גם אם הם קראו, בגיל מאוחר נהיו עיוורים, אנחנו יודעים שחלק מהרשתות
שהיו קשורות לראייה, וזה חתיכה, זה רבע מהמוח מתעסק בראייה, ופתאום אין קלט ראייתי. אז מה קורה לכל הרשת הזאת, הענקית? היא לא מקבלת יותר את הקלט שהיא רגילה, אז יש קצת, אוכלים אותה במרכאות, משתמשים בה קצת אזורים אחרים, קצת אזורים אחרים, ולכן שאם יפתחו לו את העיניים, ייקח לו די זמן להתארגן מחדש, זה לא תיק מיד. כן, אבל בסך הכל, אחרי שנים של שימוש, האזור הזה נשאר מיועד, גם אם הוא לא מקבל את הקלט, הוא עדיין יודע שהוא צריך לטפל בשמיעה או בראייה. אז כך שאם אתה תדליק את הראייה, ייקח זמן מסוים, אבל ייקח זמן לשחזר את העובדה שפעם ראית, ושם יש זיכרונות, והרשתות האלה פעם עבדו עד גבול מסוים, כן? אנחנו נדבר על זה קצת. תנו לי טיפה להתקדם, בסדר? כי אני רוצה בכל זאת לספר לכם דברים חדשים. טוב, כמובן השיטות שהראיתי לכם הן פרימיטיביות. היום בעולם הננו-טכנולוגי אנחנו מנסים לפתח מיקרו-צ'יפים אצל החולים האלה שדיברתי עליהם קודם, שיהיה להם מיקרו-צ'יפים מתחת לגולגולת קבועים, שיקראו את הספייקים האלה מרשתות מקומיות וישדרו אותם טלמטרית החוצה. ואם אנחנו היינו יודעים לעשות את זה, אז היינו יודעים לקרוא את זה, כי אנחנו יודעים לקרוא את האותות ולהשתמש בהם להזיז יד של רובוט, צריך לפתח ידיים משתוחכמות יותר, כל מיני דברים כאלה שאנחנו צריכים לדעת לעשות, אבל זה מתקדם מהר. מה שנקרא טלמטריק, אנחנו רושמים באופן טלמטרי פעילות מהמוח ושולחים את זה החוצה, לא על ידי חוטים, בטכנולוגיה הקיימת זה חוטים שנמצאים מהאלקטרודה החוצה, ובטכנולוגיות החדשות זה יהיה אחרת. אוקיי, אנחנו עדיין בשלב של אני מכניס אתכם אל העתיד, כן? אל העתיד, או כבר חלק ממנו קיים כאן. הנה זה העתיד ממש, ממש עתידי, וזה הדבר שידברו עליו בעשר שנים הבאות ללא שום ספק. זה ההייפ הגדול, הגדול, בנוירוסיינס, זה המושג הזה שנקרא אופטוג'נטיקס. אתם זוכרים שבהתחלה אמרתי שיהיו ארבעה מושגים שתזכרו, אני מקווה מהשיעור הזה. הראשון היה קונקטומיקס, השני היה בריינבו, השלישי היה brain machine interface, הרביעי אופטוג'נטיקס. מה זה אופטוג'נטיקס? זה שוב שימוש בטכנולוגיות אופטיות וגם גנטיות, כדי להנדס תאים במוח שיהיו רגישים לאור. אמרתי לכם, ואתם יודעים טוב, שבתוך הרשתית שלי יש תאים, הרצפטורים, החיישנים אצלי ברשתית, אצלכם ברשתית, רגישים לפוטונים, הם מתמירים את הפוטון לפעילות חשמלית שזורמת פנימה. אני יודע היום לאתר את חתיכת הגן שאחראית לייצור החלבון שנקרא רודופסין, רודופסין. אני יודע לייצר כזה חתיכת גן, לא לייצר, להשתמש בחתיכת הגן הזה ולהדביק אותו באופן סלקטיבי, באופן ספציפי לקבוצות דעים, באופן גנטי. כך שנולדים עכברים שיש להם כאן קבוצת תאים רגישים לאור. רק כאן. אני יכול עכשיו להעיר להם על הגולגולת, אם הייתי יודע להחדיר את האור פנים על הגולגולת, אני יודע להעיר להם על הגולגולת, ואז אני מפעיל חשמלית באמצעות אור, ברימוט. אני מאיר עליהם אור, אני מאיר עליהם בפנס הזה, והמוח מתחיל לפעול בעזרת אור. זה נותן לי שליטה עצומה על רשתות עצבים קטנות ומזוהות סלקטיביות. סליחה? לא, הטכניקה כולה נקראת אופטוג'נטיקס. אני משתמש בשיטות גנטיות כדי להדביק חתיכת DNA שתייצר בתאים האלה חלבון שרגיש לאור, כמו אצלנו ברשתית. בעצם הלוויתי את הפטנט מהרשתית, לרשתית כבר יש פטנט. היא יודעת להכניס את החלבון הזה רק לתאים ברשתית. אז אני לוקח את ה-DNA שמקדד את החלבון הזה ומצמיד אותו לתאים מסוימים באופן גנטי, כך שנוצרים תאים. יש היום ליין, אתה יכול לקנות בחברת תאים, אכברים, שכשאתה מאיר אליהם אתה מפעיל את האזור הזה. יש ליין אחר שאתה קונה מחברה הזאת שאתה מאיר פה, אז אתה מפעיל אותם פה. כן? זה הכל כבר מסחרי. זה אכברים טרנסגנים שעברו את הטכניקה הזאת של האופטוג'נטיקס. כן? אוקיי? אז בניגוד למה שהיה בעבר, שהייתי צריך להוציא חתיכת מוח בשביל לראות מה היא עושה, או מה קורה כשהיא איננה, כאן אני יכול להכניס אותה לפעולה ולהוציא אותה מפעולה. יש עוד משהו שמשתק את התאים, לא צריך להיכנס לזה עכשיו, אבל אני עכשיו באופן אופטי יכול לשלוט על מוחות של עכברים. אוקיי, אז ככה זה נראה, כן? במקרה הזה אנחנו נאלצים לפתוח לעכבר את הגולגולת, כן? ולהאיר אור.
אל תוך הגולגולת, כי אני לא מצליח להעביר פנים האור דרך הגולגולת. אז כשאני עושה דבר כזה, זה לא אני, כן, אלא במקרה הזה, כשאני מאיר עליו, הוא יורה חשמלית. זה הספייקים. טה-טה-טה-טה, זה הספייקים. כן? אז ראיתם שהערתי על המוח של הקוף הזה, של האכבר הזה, והוא יורה ספייקים. האור עורר ספייקים. סליחה? אוקיי, שאלה מצוינת. גם קודם יכולתי להכניס אלקטרודות, ועשיתי את זה, הראיתי לכם, לחולי פרקינסון, ולגרות עם חשמל, כי אני מכניס אלקטרודה ומפעיל חשמלית את קבוצת התאים. לא רק שאני רואה, גם שם זה ספציפי, נגיד, אני מכניס לכאן, אני יודע שאני מעורר את הקורטקס המוטורי. החוכמה כאן, עוד לא הגענו לזה. אתם תראו בהמשך שהאזורים במוח בנויים משכבות של תאים ספציפיים במיוחד. אני עכשיו יכול להחליט, למשל, שאני רוצה שרק תא אחד יופעל חשמלית, רק אחד. זה אני לא יכול לעשות עם אלקטרודה. כשאני מזריק זרם, זה אני מפעיל מאות תאים. אין לי לוקליזציה, אין לי ספציפיציה כזאת. אני לא יכול באופן ספציפי לשלוט על תא, כשאני מזריק חשמל. כשאני מזריק אור ויש רק תא אחד צבוע, אז רק הוא מופעל. אבל זה לא רק תא אחד, זה סוג מסוים של תאים. אני יכול להפעיל רק סינפסות ורק גופי תא. זה הרבה יותר ספציפי. א', וב', יש לי בעצם שני חומרים, אחד רודופסין ואחד הלו רודופסין, שמשתקים גם. עם פעילות חשמלית קשה לי לשתק רשת, אני יכול להפעיל אותה. כאן אני יכול לעשות up ו-down, גם להפעיל וגם לשתק. בקיצור, זה נותן לי קונטרול טוב יותר. ואז אני יכול לשאול שאלות, למשל, נגיד שאני רוצה ללמד עכבר ללכת ימינה, לאלץ אותו ללכת ימינה, כן? או להתנות אותו ללכת ימינה. אני רוצה להתנות אותו על ידי קבוצת תאים שאני מפעיל עכשיו. נגיד, אני מפעיל 100 תאים, והוא צריך לדעת שכשמאה התאים האלה פועלים, כדאי לו ללכת ימינה כי הוא יקבל שם שתייה. זו התניה קלאסית מהסוג, נגיד, של פבלוב, כן? במקום שמדליקים צליל ונותנים אוכל, פה אני מדליק 100 תאים, או 20 תאים, או 200 תאים, ואני יכול לשאול התנהגויות אלמנטריות, כמה תאים מעורבים בהם בהתחלה? כמה תאים אני צריך להדליק עכשיו בשביל שתלך ימינה או שמאלה וכך הלאה? אלה סוג הדברים שאני יכול לעשות עם אופטוג'נטיקס היום, תשמעו על זה בהמשך יותר. אז יש לכם כאן עכבר שמסתובב, כן, בחושך, והוא מחכה, ועכשיו הוא קיבל אור בתוך המוח. נדלק לו אור, הופעלו תאים, והוא למד שכדאי לו, כי כאן יש אוכל, שכאשר אני התניתי אותו ללכת שמאלה, ברגע שהוא מקבל אור. אז כשאתם תראו כאן פסים כחולים, הוא לא רואה את הפסים כחולים, אתם רואים את הפסים הכחולים, זה אומר שהוא קיבל גירוי אור למוח, אתם תראו שמיד הוא הולך שמאלה, כן? הרי אנחנו רובוטים בסך הכל, כן? אז הפכתי אותו למין רובוט כזה שכשמהירים לו על המוח הוא הולך שמאלה לאכול. בעזרת הפעלה של סדר גודל של 200 תאי עצם. אוקיי? אז זה סוג הטכנולוגיה החדשה לגמרי, חדשה בת שנה. אני חושב שזה הפרס נובל הבא בנוירוביולוגיה, זה שפיתח את הטכניקות, שניים שפיתחו את הטכניקות האלה, זה די פנומנלי כמו שאתם רואים, כן? זה קונטרול שלא חלמנו עליו אי פעם, שאני אוכל לשלוט על תא בודד במוח ולראות איך הוא משפיע על ההתנהגות שלי. תא בודד, 20 תאים, מהסוג הזה, מהסוג האחר. למשל, ראיתי עכשיו בפוסטר, אולי תבינו מה ראיתי, אני חזרתי המום מזה, אני מוכרח להגיד משיקגו, מהכנס האחרון בנוירוסיינס, ראיתי שם קבוצה שמחפשים מי הם קבוצת התאים שמעורבים ב-fear conditioning. Fear conditioning זה, אתה גורם לעכבר לפחד, כן? הוא לומד שכשיש איזה פולס חשמלי, הוא מקבל פולס חשמלי ונבהל, אחר כך הוא יודע לקשר בין אור לבין פולס חשמלי, אז כל פעם שהוא רואה אור הוא בורח, כן? אז זה fear conditioning קלאסי. השאלה היא איזה קבוצות תאים היו מעורבות ב-fear conditioning. מי פעל? מי הן הקבוצות תאים שפעלו, שמשחזרות את הזיכרון לפחד מאור? בדרך כלל לא מפחד מאור. עכשיו הוא פתאום למד לפחד מאור, כי אור, בעבר אור הוא קיבל פולס חשמלי, הוא קיבל שוק חשמלי, אז הוא נבהל מהאור, כן? זה מה שקורה לכולנו כשאנחנו עוברים קונדישנינג, כן? עושים לך, אז אתה קופץ שמאלה, כן? אז איזה קבוצת תאים עכשיו נדלקת? אז הם יודעים עכשיו לסמן את התאים שעבדו, פעילות חשמלית, עבדו בשעה שרכשת את הזיכרון לפחד, צבעו אותם עם האופטוג'נטיקס הזה, רק את הקבוצת התאים שפעלה כשפחדת. ועכשיו אתה כבר לא צריך אור ולא כלום, אתה מדליק את התאים האלה, העכבר נכנס לפחד. אתה מפעיל אותו, אתה מפחיד אותו בעזרת אור. לא האור ההוא, אלא האור שאתה מגרה עכשיו לתוך התאים האלה. בקיצור, אתה מתחיל לסמן קבוצות תאים שאחראיות להתנהגות.
אני מניח שכשהוא יאהב, יהיו קבוצות תאים, אני נוכל לגרום לו לאהוב רק על ידי אור, או לברוח רק על ידי אור, וככה נתחיל להבין את הפונקציה של תאים מסוימים, קבוצות תאים מסוימים במוח. זה החלום האמיתי של הנוירוביולוג. אז יתקע... אתה מדי לשים רצפטורים של שמיעה פה? כן. פירוש כן. כן. אני אוכל להחליף חתיכות ולהפעיל מבחוץ שמיעה וכל מיני, כן, זה בדיוק זה, זה הכיוון. אוקיי, אני רוצה רק לסיים ולהגיד, לסיים, את החלק הזה לסיים ולהגיד, שגם אחרי כל מה שאמרתי לכם, חסר משהו מאוד יסודי, ואני אזמין את טלי טישבי לדבר איתכם על החשיבות הגדולה של התיאוריה בחקר המוח, כמו בחקר כל מערכת מורכבת, וזה לא קל, אני מבין לכם, להבין למה אני צריך מודל מתמטי, כדי לתאר תהליכים שדיברתי עליהם קודם, חסר לי איזה משהו קונספטואלי, אני יכול לדבר על מחר ולהלהיב אתכם ולעניין אתכם, אבל זה לא אומר שאני מבין את המכונה הזאת, עד שלא יהיה לי מודל מתמטי של הדבר הזה, כן? וכמו שאמר המתמטיקאי הפיזיקאי הגדול הזה, כן? שאנחנו מסכימים איתו, כן? I'm never content until I have constructed a mathematical model of what I'm trying, of what I'm studying. If I succeed in making one mathematical model, I understand. Otherwise, I do not. הבנה מבחינתו זה מודל מתמטי של התהליך שהוא מתאר. יש על זה ויכוח, אבל יש כל מיני גם גישות, וטלי טישבי יבוא לספר לכם את הגישות שלו, המאוד מאוד רחבות של מה זה נקרא להבין תופעה ביולוגית או פיזיקלית, למה אני צריך מודל מתמטי. אבל אני עושה, קצת נדבר על זה בהמשך, אני מעורב בפרויקט שנקרא פרויקט המוח הכחול, The Blue Brain Project. זאת המכונה הזאת, אתם רואים אותה כאן, שנקראת The Blue Gene Computer. The Blue Gene, למה Blue Gene? הוא Blue בגלל שהוא IBM, פעם IBM היה כחול, לא שחור. Blue בגלל שהוא IBM, יש בו 10,000 פרוססורים, במקביל, כולם מחוברים לכולם, זה מחשב מקבילי, עצום בכוחו, עושה סדר גודל של פטפלופים פעולות בשנייה, מיליון מיליון A פעולות בשנייה, מחשב מאוד מאוד חזק, ובעזרתו פיצחו, פיינחו, הוא עזר לפענח את הגנום האנושי, לכן קוראים לו The Blue Gene Machine, או קומפיוטר. אנחנו קוראים לזה Blue Brain Computer, בגלל שאנחנו מתעסקים במוח, והמוח הוא כחול מכל מיני בחינות, אז אנחנו מנסים להבין את המוח, והכוונה היא כאן לעשות סימולציה ריאליסטית. פרויקט המוח הכחול מנסה לעשות סימולציה ריאליסטית שלמה, של חתיכות מוח קטנות בהתחלה ובסוף את כל המוח כולו. אוקיי, אז אנחנו נמצאים היום במצב שבו אנחנו מנסים לעשות סימולציה של מה שנקרא עמודה קורטיקלית. אז לכם בקליפת המוח, כמו גם אצל עכבר וחתול, יש עמודות מתחת לגולגולת, אם אני הולך פנימה לעומק, עמודות שנראות ככה, כן? זה שטח הפנים למעלה, זה הגולגולת, זה עומק של 2 מילימטר, כל קליפת המוח הזאת שאתם מכירים, המפותלת, היא בעצם שכבה מאוד דקה של עומק בערך של 2 מילימטר. אוקיי? בתוך קליפה, אז זה מילימטר, זה בערך מילימטר, וזה 2 מילימטר, ויש עומק של מילימטר. בקיצור, 2 מילימטר מעוקב של רקמה, מילימטר על מילימטר על 2 מילימטר, 2 מילימטר מעוקב של רקמה. בתוך 2 מילימטר מעוקב של רקמה כזאת, יש סדר גודל של 10,000 תאים בעכבר. אצלנו יש 100,000 תאים. צפוף יותר אצלנו. אנחנו קצת חכמים יותר מהעכבר במובן מסוים. אני מקווה לפחות. בכל מקרה, בתחומים מסוימים לא. על כל פנים יש כאן 2 מילימטר מעוקב, ואנחנו מנסים לעשות סימולציה מלאה של כל הפעילות החשמלית, כל הקשרים בין התאים, כל סוגי התאים, כל פעילויות החשמליות של כל תא פרטני בתוך המחשב. ננסה למדל חתיכה שלמה, לעשות סימולציה של חתיכה שלמה, באופן מאוד ריאליסטי, כן? ושזה אני צריך את האנטומיה של החתיכה במפורש, ודיברנו כבר על ניסיונות אנטומיים בקונקטומיקס, אני צריך לדעת שהתא מהסוג הזה, בשכבה 5 במקרה הזה, מחובר לתא הזה עם כך וכך קשרים, ומחובר לתא הזה עם כך וכך קשרים, אני צריך את האנטומיה המפורטת של החתיכה הזאת, מי מתקשר עם מי בעזרת סינפסות, ולא הסברתי לכם מה זה סינפסות עד היום, בכל פנים יש לי רשת כזאת, ואני עכשיו מנסה להעתיק אותה לתוך המחשב. עכשיו, מה זה נקרא להעתיק אותה לתוך המחשב? זה אומר שאני צריך לקחת כל תא ותא, מתוך אותם 10,000 תאים, כל תא ותא, לשחזר, למדל אותו באופן מתמטי, לייצג אותו באופן מתמטי, וזה מושג קשה, לייצג משהו באופן מתמטי. אז למשל, רק בתור דוגמה,
ואיך אני מייצג משהו באופן מתמטי. אז נגיד שהתא הזה, שרושמים ממנו, יורה ככה, הנה הספייקים שלו, בפועל, בניסוי. כן, התא הזה עושה טה-טה-טה-טה-טה-טה, הפסקה, טה-טה-טה-טה, הפסקה ארוכה, טה-טה-טה-טה, זה נקרא ברסטר. זה סוג של, עוד שנייה, זה סוג של ירי שנקרא ירי בצרורות. זה סוג של תא שנקרא ברסטר. מבחינה חשמלית הוא אוהב לראות ככה. יש לו כלי כזה חשמלי שאוהב לעשות טה-טה-טה-טה-טה וכך הלאה. אני רוצה לייצג את הפעילות החשמלית הזאת במחשב. אז אני בונה מערכת משוואות, דיפרנציאליות, חלקיות, לא חשוב, שכשאני פותר אותן, את המשוואות האלה, אני מקבל פעילות, במשוואות האלה יש משתנה שנקרא מתח, אני פותר את המשוואה במחשב, והפתרון נראה ככה. כן, אז זה הפתרון, זה במעבדה שלי, אני כותב משוואות דיפרנציאליות נכונות, עם פרמטרים מתאימים, שהפתרון מתנהג דומה לתא. אני יודע היום לייצר פעילות חשמלית, אני יודע לייצר מיקרו-צ'יפ, אני יודע לרשום משוואות, שהפתרון שלהם מתנהג כמו הטבע, במקרה של התא המסוים הזה. וכך אני עושה ל-10,000 תאים. הכל נעשה אוטומטי, לא ידני, לא חשוב הטכני. אז כך שאני מחכה את הירי החשמלי של כל תא ותא, בעזרת מיקרו-צ'יפ במחשב. אני כותב על כל מיקרו-צ'יפ וכל מיקרו-צ'יפ את המשוואות הרלוונטיות, וכך אני מתחיל לחבר את הרשת, כל אחד עם הפעילות שלה. אז אני בעצם מייצר חתיכה במחשב, חתיכת מוח, שמייצגת את החתיכה האמיתית של המוח, והפעילות שלה היא פעילות חשמלית. ואם יש שם רק ספייקים וקשרים בין התאים, אז הצגתי את כל החתיכה הזאת, לגמרי. ואם אני אצליח לעשות זה לכל המוח, אז הצגתי את כל המוח. ואם אני אדע גם להכניס את כללי הלמידה של המוח, שגורמים לו להשתנות כל הזמן, אז בניתי מוח מלאכותי. אז המוח המלאכותי הזה, אם אני אכניס אותו לתוך קופסה כזאת, ויהיו לה רגליים, והיא תלמד, והיא תתנהג, היא תהפוך לעני, אם אין שם עוד משהו נוסף. כן? אז זה פרויקט המוח הכחול. בסוף אני אשחזר את עצמי, וכשאני אומר עצמי, זה לא באמת אני, זה מישהו, שיהיה מין אדם כזה, blue brain אדם כזה, ואם זה יעבוד, סימן שתפסתי את כל העסק. אני הבנתי את הכל. אני מבין את האנטומיה, אני מבין את הקשרים, אני מבין את החוקים שגורמים לרשת ללמוד מחדש, ולא דיברנו על למידה. שיעור הבא או אחד אחריו יהיה מיועד ללמד אתכם מה זה למידה במוח, מה הם חוקי הלמידה של תאי העצב במוח. אם אני מבין את כל זה, אז בניתי מחשב שהוא אדם. אם חסר לי משהו, אז המכונה הזאת לא תעבוד. איזה שינוי? כן, אמרתי שהשינוי גם צריך להיכנס לתוך המתמטיקה של התאים האלה. אז נדבר על זה פעם בה. השינוי הכרחי. כי הרי אני לא יכול להעתיק את עצמי באופן סטטי ולקוות שמחר אני אשתנה, כי אני צריך להכניס כללי למידה לתוך המחשב. אנחנו יודעים לעשות את זה קצת כבר היום. תודעה תצא. הוא יתחיל לאהוב, הוא יתחיל לחשוב שיש לו תודעה, הוא יתחיל לבוא להרצאות לפעמים, הוא יתעניין לשמוע דברים. כן? אם יש שם רק את זה, התודעה תצא מתוך המכונה. היא תנבא מתוך המכונה, היא גם תאהב המכונה הזו. כי אתם אוהבים ואתם מכונות, כן. רק שנייה, כן. אוקיי, עוד לא דיברנו על מה קורה לתא אחד שנראה ככה, אבל כן, יש תאים שהם ברסטרים ויש תאים מסוג אחר, ובשכבה מסוימת יש להם סגנון מסוים. וזה זה נכון שיכול להשתנות, אבל אנחנו גם מבין מה גורם לו להשתנות. גם זה צריך לבוא בידי חשבון במחשב. תראה, זה מערכת מאוד מסובכת, אבל אם אנחנו תופסים את העקרונות, אנחנו מקווים, זה, אגב, זה רק גישה אחת להבנת המוח. זו גישה שאומרת, בוא נשכפל אותו תוך כדי הבנות ביניים, כי כאן יש הבנה. אם אני מצליח לשכפל פעילות חשמלית באופן מתמטי, אז הבנתי משהו, כן? אם אני מצליח לעשות את זה, זה מין ברוט פורס כזה, זה בכוח, בכוח לשכפל מכונה. כן? יש גישות אחרות, תשמעו על גישות של טלי טישבי ופיזיקאים אחרים כמו חיים סופולינסקי, שרוצים להסתכל על עקרונות יותר גבוהים ולא לבנות אותה אחד לאחד. כאן זה ממש לבנות אותה אחד לאחד. עוד שנייה, אני רק רוצה לאכול, אז בעצם אני מכניס כל תא לתוך מיקרו-צ'יפ ומייצג אותו מתמטי במיקרו-צ'יפ כזה, ואני בונה מכונה שאמורה להתנהג כמו חתיכת המוח הזאת שלי או של העכבר, כן? אז אנחנו שם נמצאים היום אחרי שלוש שנים של הבלו בריין, הוא מאוד קונטרוברסיאלי, דבר אחד בטוח הוא מייצר סרטים מאוד יפים, כי אנחנו לוקחים את הסימולציות האלה, זה סימולציה מהמחשב, מהבלו בריין. אני אגב מחובר בקו מהיר פה מהאוניברסיטה העברית לתוך, המחשב לא נמצא בארץ, המחשב נמצא בלוזן בשוויצריה, ליד אגם ז'נבה,
הוא מקורר, יש שם 10,000 פרוססורים, הוא מייצר חום עצום, כן? גם אנחנו מייצרים חום, אבל הרבה פחות מאשר המחשב שם. שם הוא דורש כמות אדירה של אנרגיה וצריך לקרר אותו בעזרת מי האגם של ג'נבה. הקירור עולה $1,000,000 לשנה, רק הקירור. המחשב עולה $20,000,000 לשנה וכל 5 שנים זורקים אותו לאגם כי הוא מתיישן וקונים חדש, של IBM. זה באמת מה שאמרתי, זה קורה. זה ישראל לא מסוגלת לעמוד בסקלות כאלה של, של, של תמחירים. צריך לעשות איתם כל מיני דברים אחרים, אתם יודעים, עם הכסף של ישראל. לא את הדברים הנכונים, כן? זה הדברים הנכונים. אוקיי, אז זה סימולציה ריאליסטית. אנחנו רק במאמר מוסגר, כי בזה אני גומר את ההקדמה ואני נכנס עכשיו למוח ישר, אל האנטומיה שלו. אני רוצה להגיד לכם שחתיכות מוח כאלה, עמודות במוח, כשאני מגדיר עמודה בתור אזור, לא חשוב אם זה שמיעתי, תנועתי או ראייתי, עמודה כזאת, בדרך כלל 10,000 התאים האלה אחראים לפונקציה מסוימת. למשל, אני עכשיו עושה לכם את זה פה מול העיניים. מציג לכם את העד שלי בזווית של 45 מעלות נגיד. אתם רואים את הזווית הזאת. אתם רואים, הוא שם לי כאן את הזווית הזאת ב-45 מעלות. בסדר? עכשיו הדלקתי לכם עמודה במוח. במוח הראייתי, כאן. אני עושה לכם את זה, הדלקתי לכם עמודה אחרת. אז בקליפת המוח הראייתית הראשונית, נדבר על זה בהמשך, יש עמודות פונקציונליות, במובן זה ש-10,000 תאים עכשיו יורים כשאני עושה לכם ככה, וכש-10,000 התאים האלה יורים עכשיו אצלכם, אצל כולכם, בהכרח, אם אתם רואים שזה 45 מעלות, כן? אז אתם יודעים שיש בעולם זווית כזאת. למדתם עם הזמן שכשקורה דבר כזה, העמודה הזאת עובדת, סימן שבחוץ יש דבר כזה, כן? אז העמודות האלה מייצגות, במקרה הראייתי, זוויות. ולכן העמודות האלה הן פונקציונליות, כן? יש להן פונקציה. אם אני הורס את העמודה הזאת, יש יותר מאחת שאחראית על זווית אחת, אבל נגיד אני הורס את העמודה הזאת, אז תיעלם הזווית הזאת, אני אראה לכם, ולא תראו את זה. אני אראה את זה, אז כן תראו את זה. הרסתי לכם פונקציה. כי העמודה מייצגת את הפונקציה הזאת, לא העמודה, הפעילות החשמלית בעמודה, כן? אוקיי, רגע, רציתם לשאול, טוב, בינתיים תסתכלו על הסרטים שאנחנו מייצרים ואת תשאלו שאלות, כן? אוקיי, אז זאת שאלה טובה. אנחנו קודם כל בשלב של שכפול. עכשיו השאלה היא מה אנחנו שואלים את המודל. נגיד שהמודל עובד נכון. איזה שאלות אני רוצה לשאול אותו. כן, מה אני רוצה לעשות עם המודל שלי. כן, חוץ מלעשות סרטים יפים. כן, אגב, זה רק מראה לכם איך נראית עמודה כזאת. אתם צוללים לתוך עמודה כזאת, מסע לתוך עמודה כזאת במוח של חולדה. יש שם בתוך מילימטר על מילימטר על 2 מילימטר, 2 מילימטר מעוקב, 5 מיליון חוטים, קילומטר חוטים, 5 מיליון קילומטר חוטים, סיבים. בתוך 10,000 תאים, אתם מבינים, הם מחוברים על ידי הסיבים האלה שדיברנו עליהם, אז החתיכת מסה של חיבורים, יש שם בערך 10 ביליון סינפסות בתוך עמודה כזאת. אתם מבינים, זה חתיכת ג'ונגל של קשרים וסיבים. מה אני שואל? אוקיי, למשל אחת השאלות שאנחנו שואלים, עכשיו התחלנו לשאול, זה לנסות לראות, נגיד שאני לוקח עכבר נורמלי, לוקח עמודה מאזור מסוים התחושתי אצל עכבר נורמלי, משחזר את כל התאים, ממדל את זה. עכשיו אני לוקח עמודה מעכבר אוטיסטי. יש עכברים אוטיסטיים. לא רק אצל אנשים יש אוטיזם, יש גם עכברים אוטיסטיים. אני רוצה להבין אוטיזם. אני רוצה להבין את התופעה של אוטיזם. אוקיי, אז אני משווה עכשיו אחד לאחד במחשב את כיצד סיגנל חשמלי זורם. קשה לי מאוד לעשות את זה בניסוי. אני לא יכול לרשום מ-10,000 תאים ולראות איך סיגנל זורם בתוך החיה הזאת לעומת האחרת. אבל במחשב אני מסוגל לעשות את זה. אני מתחיל לראות שעכשיו כשאני שחזרתי את הכל ובניתי את הכל וחיברתי את הכל פעם אצל נורמלי ופעם אצל אוטיסטי, אני מתחיל להבין איך הסיגנל זורם לא נכון, או זורם אחרת אצל האוטיסט לעומת הלא אוטיסט. אני גם מתחיל להבין איזה סינפסות מעורבות בזה שזה פועל לא נכון אצל האחד ואצל האחר. וככה בסופו של דבר נפתח תרופות, הן יהיו מאוד ספציפיות, הן יהיו לוקליות, הן יתקנו את העמודה הזאת. אוקיי, אז רק התחלה, אנחנו רק בהתחלה, אנחנו רק בשלב של לבנות, אבל אלה סוג השאלות שנשאל. יותר מזה, אני רוצה ללמד את העמודה הזאת, לזהות זוויות. אני צריך להכניס לעמודה הזאת קלט,
ולראות אם חוקי הלמידה שהכנסתי ולא דיברתי פנימה, יגרמו לזה שבסוף העמודה הזאת תגיב חזק לזווית כזאת ולא תגיב חזק לזווית כזאת. אני רוצה ללמד את המכונה הזאת. אני לא רוצה שתהיה סטטית, אני רוצה שתלמד. אז זה מין טוי מודל, אני כאילו משחק בזה, זה מין מודל שאני יכול לשחק איתו בשביל לראות אם אני מבין מה קורה במכונה המקורית, במוח. אבל כי כאן יש לי שליטה על כל מרכיב ועל כל פרמטר. ובמוח אין לי שליטה על כל מרכיב ועל כל פרמטר, אז יש לי מין כזה, אני עושה קופי ומשחק עם הקופי ולומד עליו דברים ואז בודק את זה במציאות. זה המשחק בין מודל לבין המציאות. כן. כן. פטה פלופ זה מספר פעולות, פטה זה 10 בחזקת, פטה זה 10 בחזקת 12, ביליון, מיליון, 15. סליחה, פטה זה, נכון, פטה זה 10 בחזקת 15 פעולות, 10 בחזקת 15, פטה פלופ זה אומר 10 בחזקת 15 פעולות חישוב בשנייה. פשוט עוצמת החישוב בשנייה, כן? זה עוד לא 10 בחזקת 15, אבל החדש הוא כבר 10 בחזקת... בקיצור, החישוב הולך ועולה מבחינת העוצמות. אגב, אתם מבינים שהמיקרו-צ'יפ במחשב הוא הרבה יותר מהיר מבחינת המהירות פעולה שלו מאשר תא העצב. כשנדבר הרבה על תא העצב, תראו שזה מיקרו-צ'יפים מאוד איטיים. מצד שני, המספרים העצומים שלנו, 10,000 זה מספר זעיר לעומת כמות החישובים שאנחנו יכולים לעשות ביחידת זמן. אז כך שכאן אנחנו עושים קומפנסציה בגלל שהמהירות של החישוב היא מאוד גדולה, אבל יש פחות תאים מאשר אצלנו במוח. אני רק רוצה לסיים את החלק הזה ולעבור לאנטומיה של המוח, בזה שאני רוצה להגיד לכם ולהדגיש שיש לנו כמובן במוח, כשאני מתאר תנועה וכשאני מתאר תפיסה וכשאני מתאר חוש אחד או חוש אחר, יש, כבר התחלתם לשאול אותי, ומה עם consciousness? ומה עם רגשות? ומה עם דברים לא מודעים? הרי עכשיו כשאני עומד ומדבר איתכם, ואני מודע לזה שאני עומד ומדבר איתכם, אני בכלל לא מודע למה קורה לי שם מתחת לקרחון. איזה כעסים ותסכולים, ואני לא יודע מה הולכים לי שם בפנים. הרוב הוא מתחת לפני השטח. איך מגיעים לחקור את הדברים הלא מודעים האלה, בשביל לנסות להבין אותם מבחינה עקרונית, ואז לשכפל אותם גם הם אותם במחשב. זה לא טריוויאלי, לגמרי לא. אם כי אני מאמין שאם נבנה את הרשתות נכונות, ונחבר אותם נכון ונשכפל את הכל, אז יהיו דברים תת מודעים, כי אני לא יכול לתעסק באינפורמציה תת מודעת, בו זמן שאני צריך לפעול פה בעולם ולעשות פעולות נורמליות, כן? אני יכול להשתולל פה עכשיו. אז אני רוצה להראות לכם דוגמה שאני אוהב להראות, כי זה די מדהים לראות עד כמה אנחנו לא מודעים. אתם ואני, כמה אנחנו לא מודעים. אז זו דוגמה שבו יש כאן אישה שעוברת ויש כאן זוג שמדבר, פועל עם כובע צהוב וחולצה כחולה, מדבר עם איזה בחורה פה על משהו, ואתם תראו מה קורה כשעוברת הבחורה הזאת ביניהם, תסתכלו, כן? אז אלה מדברים ביניהם, עוברת זאת הבחורה לפני זה, מתעסקים במשהו, אני לא יודע מה בדיוק, מסבירה לו משהו, whatever, כן? ואז עובר כאן הם והם מתחלפים. כן, עכשיו כבר זה לא כובע צהוב וזה גם לא אותו סוודר. זה לא אותו סוודר, זה לא אותו איש בקיצור, זה גם לא אותם פנים, כן? אבל אתם רואים שבשיחה הזאת, המון פרטים שאצל, למשל, צבע החולצה, הפרצוף בדיוק, הצבע של הכובע, זה לא חשוב, כן? זה לגמרי לא חשוב. וזה מה שקורה לכם, אתם מתעלמים מהמון, אחוז עצום מהסביבה, היא לא רלוונט. אתם לא יודעים ששם יושב אחד עם כובע הזה, ושמאחורי זה כאן קורה דבר כזה. זה לא מעניין אתכם, נכון? אתם לא יודעים את זה. אז אנחנו מאוד יצורים לא מודעים, לסביבה, ומה שאני מתאר לכם כמובן זה דברים שאני כן מודע אליהם, וזה רק חלק קטן מהפעילות המוחית. אוקיי, עכשיו אני רוצה להיכנס לאנטומיה. הגיע הזמן להכיר את המוח, אז אנחנו הולכים להכיר אותו. כן, ועכשיו אני כמובן, כשאני מדבר על מוח, אני יכול לדבר על מוח של אדם או על מוח של כלב, הגדלים שונים, אבל כמו שאמרתי באופן בסיסי, למרות שיש הבדלים, ניואנסים שגורמים לכלב להיות כלב ולנבוח ולי לדבר, למשל, אבל יש, המבנה הבסיסי הוא דומה מאוד. אז אני אדבר על מוח האדם, אבל הייתי יכול גם לדבר על מוח הכלב. אוקיי, אנחנו מדברים על מערכת העצבים המרכזית. כשאני אומר מערכת העצבים Central Nervous System, מערכת העצבים המרכזית, אני מתכוון למוח, זה שיושב לי מתחת לגולגולת, אבל אני גם מדבר על כל מה שקורה בחוט שדרה. כשאני אומר מערכת העצבים מרכזית, אני מתכוון למוח, גולגולת, לברין סטם, ליציאה מהמוח אל תוך חוט השדרה.
אוקיי, זאת בעצם מערכת העצבים המרכזית. אנחנו נוטים להתמקד במוח, אם כי אצלנו למשל באוניברסיטה יש חוקרים שמתעסקים בחוט שדרה. כי חוט השדרה עצמו, יש בו מערכות עצבים מיליוני, מאות מיליוני תאי עצב, שעושים ריפיימנט של התנועה. למשל, התנועה המאוד עדינה שלי, חלקה מבוסתת במקום בחוט שדרה, וחלקה מתוכננת למעלה. אז גם המערכות בדרך מטפלות בניואנסים, והן חלק מהעיבוד של המידע, או התנועה, או המגע, וכך הלאה, כמו שתראו עוד רגע. אוקיי? כולכם יודעים שהמוח שלנו, של בעלי חוליות גבוהים כמונו, כן, של פרימטים גבוהים כמונו, מחולק לשתי המספרות, שמאל וימין. פעם נתנו המון דגשים, המוח השמאלי והמוח הימני, אתם יכולים לקרוא ספרים כאלה, left brain, right brain, יצירתי, אינטואיטיבי, מתמטי וכל הדברים האלה, אנחנו לא מדברים במושגים כאלה יותר היום. ההפרדה הזאת של שמאל ימין עושה זה ועושה אחר, היא לא רלוונטית למחקר היום יותר. כן, אבל עדיין יש באופן פיזיקלי צד שמאל וצד ימין, וכן יש הבדל בין הפונקציות של צד שמאל וצד ימין, כמו שתראו עוד מעט. אז זה המוח, אם אני מסתכל עליו מלמעלה, מפה. אם אני מסתכל עליו מלמטה, משם, והופך אותו, כן, אתם רואים דבר כזה. למשל, אתם רואים את המבנה הזה שיושב פה מאחור, המוח הקטן, הצרבלום. אתם רואים את הדבר הזה שיוצא החוצה אל חוט השדרה, שנקרא brainstem. אבל אני לא אצפה מכם לזכור, אתם לא צריכים לזכור שמות של חתיכות מוח. אתם רק צריכים לזכור עקרונות. זה שיש שני חלקים, שמאל וימין, זה כן. אבל אם קוראים לזה מדולה וכך הלאה, אתם לא צריכים לדעת. אוקיי? השיטה הקלאסית לחלוקת מוח באופן אנטומי בנויה על זה שבתוך הקליפה המפותלת הזאת אצל בעלי חוליות, שאגב, דבר שגורם לזה שהנפח שלה יהיה הרבה יותר גדול, כן? בהתחלה, אם הייתי מפעיל את זה, הייתם רואים, אם זה יעבוד, כן? אם הייתי מנפח את המוח, אם הייתי מנפח אותו כמו בלון, אתם מקבלים משהו עם שטח פנים הרבה יותר גדול, הייתם צריכים גולגולת יותר גדולה בשביל להכניס אותו. אז כן, אז הכפלים הפנימיים האלה מאפשרים לשטח פנים, לשטח הפנים להיות גדול יותר עבור נפח כזה מסוים. אוקיי? כן, אז אנחנו לא מנפחים במוח את זה, רק במחשב אנחנו מנפחים את זה בשביל שתבינו, כן? עכשיו, אתם רואים שכשיש את הכפלים האלה, הכפלים האלה משמשים אותנו לנקודות ציון דרך. אנחנו יכולים להגיד, כן, למשל, אני יכול לקרוא, אתם אולי לא רואים את זה, אתם רואים את הדבר הזה, אתם רואים את החריץ הגדול הזה, זה נקרא Central Sulcus, החריץ המרכזי. כן, אז יש לי מין ציוני דרך שאני יכול על פיהם להגיד, אני נמצא מקדימה לזה, נמצא מאחורה של זה, לפי הסימון הזה, כן? לכולנו יש כזה סולקוס כזה, לכולנו יש כזה חריץ, הסנטרל סולקוס. יש כאן עוד סולקוס כזה, יש כאן עוד סולקוסים אחרים, יש, על כל החריצים האלה יש להם שמות, ואני מחפש לראות, כן, האם יש ארגון כזה שנגיד בין הסנטרל סולקוס הזה ואחורה, אגב, זה אחורה וזה קדימה, זה החלק האחורי וזה החלק הקדמי. האם יחסית לסנטרל סולקוס, אם אני הולך קצת אחורה, יש כאן עוד מעט, תראו, פונקציה מסוימת. נגיד, אני מקבל שטף דם במוח פה, האם אני מאבד פונקציה מסוימת? אם אני מאבד, אם קורה לי משהו פה, האם אני מאבד פונקציה אחרת? אני מנסה לחפש האם יש לאנטומיה המסוימת הזאת, במבנה המסוים הזה, גם הקשרים פונקציונליים, התנהגותיים. אבל עוד לפני שאנחנו מגיעים לפונקציה, כשאתה אומר לנו, השאלה למי אתה מתכוון. אם אתה מתכוון במאה אלף שנה האחרונות, או במאה 20,000 שנה האחרונות, כמו שאמרתי, להומו הומו ספיאנס, היה אותו מוח כמו לנו. למשל, לשימפנזה, שהוא הקדמון לפנינו, לפחות עד כמה שאנחנו יודעים, יש שם גאפ של כמה עשרות מיליוני שנה, כן? או ללוסי, כן? הקודם לנו, יש כבר מוח פחות מפותל, גם פחות כבד, פר משקל גוף. אנחנו הגענו לפר משקל גוף, פר משקל גוף, הגענו למוח הכבד ביותר. התפתחה שם חתיכת מסה שעושה עבודה טובה מהרבה בחינות, ומבחינות אחרות לא. אז יש התפתחות גם במידת הכפלים, בין בעלי, למשל אצל עכבר יש פחות כפלים מאשר אצל חתול, מאשר אצל קוף, מאשר אצל אדם, אם רוצים להשוות ככה, כן. אוקיי, עכשיו אפשר להסתכל, כן. שמעתי פעם שאמרו שבמוח של איינשטיין היו הרבה יותר חריצים. כן. כן, יש לנו את
סיפור שלם, איך חטפו את המוח של איינשטיין, שמו אותו בכל מיני מקומות, בצלוחיות, והיום הוא מצוי, ועושים עליו כל מיני מחקרים, ויש כל מיני אגדות שאני לא יודע כמה מהן נכונות או לא, כי יש על זה קונטרוברסי. חיפשו את הגאונות של איינשטיין במבנה שלו. אמרתי שמצאו, קודם כל הוא, המשקל שלו הוא רק 1.2 קילו של איינשטיין. משקל המוח של איינשטיין הוא קטן בהרבה מהממוצע באוכלוסייה. לא צריך להסיק מזה שכשזה קטן זה טוב בהכרח, כן? אבל גם לא ההפך. זה רק אומר שמשקל לא רלוונטי לאינטליגנציה, הנה איינשטיין עם 1.2 קילו. אז זה עניין אחד. הרבה שוביניסטים למשל אוהבים להגיד בממוצע, לאישה יש מוח קטן יותר משלנו, זה סימן ש. זה לא סימן שכלום. זה גם לא סימן שכלום על איינשטיין, כן? אין סימן בהקשר של אנטומיה. זה לא אומר שאין יכולות אחרות בין המוח של האישה לגבר, אז זה לא המשקל. עכשיו לגבי איינשטיין, אז חיפשו מספר קשרים ומספר תאים ומספר חריצים. מה אתם לא רוצים עשו למוח שלו מכל כיוון? אנטומי. אין קונצנזוס שפה יש קשר מובהק, שונה, באופן סטטיסטי. חוץ מזה שהמשקל שלו קטן יותר, זה מובהק. כל השאר לא היה ברור, אין קונצנזוס, אז אני לא יכול להגיד שאני יודע יותר מזה. אתם תראו שאנחנו לא מבינים מה זה גאונות. אני לא יכול להגיד לכם, גאונות זה אם פה יש סינפסה לפה, אתה תהיה גאון, אני לא יודע להגיד את זה, כן? אנחנו לא שם, אבל ברור שיש לזה מרכיב גנטי, כן? נניח של משפחת באך היה איזה מרכיב גנטי שאפשר לה גם גנטי, לא רק סביבתי, ליצור מוזיקה. לא רק לבאך, אלא גם לבנים שלו. אוקיי, אז אני יכול להסתכל על המוח מכל מיני חתכים, אני יכול לחתוך אותו ככה, ואני יכול לחתוך אותו ככה, ואני יכול לחתוך אותו ככה. אני רואה חתכים כאלה, אז אתם תראו הרבה בספרים מן חתכים שיש להם שמות, אני לא רוצה עכשיו שתזכרו אם זה סגיטלי או שזה קורונלי, לא צריך לזכור את זה, אבל זה תלוי איך אני מסתכל על המוח. אני יכול לחתוך את זה בשלושת הצירים, X, Y ו-Z כאלה. כן? יש לכם את זה, כמו שאמרתי, את כל זה יש לכם באתר יהיה לכם, אז אתם לא צריכים לזכור כלום. אוקיי. אבל תסתכלו למשל שאני מסתכל על המוח חתוך ככה. ככה. אז זה נראה לי ככה, כן? אז הנה הכפלים למעלה, הנה הצרבלום, המוח הקטן מאחור, ופה אתם רואים את הדבר הזה, הלבן יותר, ואני אסתכל עליו עוד פעם, שזה בעצם רקמת החיבור מצד לצד, סיבי החיבור מצד לצד, בין המספרה אחת. אתם רואים כאילו חצי, אתם רואים רק חצי אחד כשאני חותך את זה באמצע, כן? זה רקמת חיבור שנקראת קורפוס קלוסום. שתי המספרות האלה מחוברות אחת לשנייה עם המון המון סיבים. הנה, אני מסתכל על זה ככה, בחתך כזה, אז אתם רואים את מה שנקרא באופן קלאסי, כן, החומר הלבן, אתם רואים זה יותר בהיר בחתך, ואתם רואים את החומר האפור. אתם רואים שרוב המוח, בחתך הזה, רוב המוח הוא לבן. והלבן הזה, נדבר על זה יותר, זה הסיבים שמקשרים מאזור לאזור, זה הסיבים האלה שנקראים אקסונים. אקסונים. סיבי אורך שיוצרים קשר בין תא אחד לתא אחר, אקסונים. אתם רואים שרוב המוח שלנו הוא תקשורת. הוא סיבי תקשורת. והקורפוס קלוסום, למשל במקרה הזה, אתם רואים בין צד לצד, אתם רואים בין צד לצד, יש כאן הרבה חומר לבן. הצד הזה מדבר עם הצד הזה דרך המון סיבים. פעם היו עושים ניתוחים נוראים, שהיו חותכים את הסיב, חותכים את הקורפוס קלוסום במקרים של התקפי אפילפסיה קשים, שהיו מתחילים בצד אחד ומתפשטים לצד שני דרך הסיבים האלה, היו חותכים את המוח לשניים, וככה מצילים במידה מסוימת, אז, לא היום, אז, היו מצילים את הפציינט, כי ההתקף האפילפטי לא היה עובר לצד השני, אז לפחות לא כל המוח היה נכנס להתקף. על חשבון זה שצד אחד לא היה מדבר עם צד שני. היום כמובן אנחנו לא עושים את זה, אבל רק אתם מבינים שפעם טיפלו בזה בצורה כזאת. אוקיי, אז זה החומר הלבן. החומר האפור כאן, בקליפת המוח, אתם רואים עכשיו בעיקר את קליפת המוח, אבל יש גם חומר אפור במקומות אחרים. החומר האפור הזה הוא בעצם גוף התא של התאים, פלוס העץ הדנדריטי המקומי הזה. אתם זוכרים שתאי העצב בנויים מעץ כזה קצר של מילימטר אורך וגוף תא. וסיב ארוך שנקרא אקסון. האקסונים הם לבנים בגלל שכבת סיפוי שנקראת מיאלין, נדבר על זה. האקסונים הם מצופים בחומר שהוא יותר לבן, והדנדריטים וגוף התא לא מצפים בחומר הזה, אז הם נראים יותר אפור. אז לכן קוראים לזה החומר האפור והחומר הלבן,
אתם יודעים היום שאני יכול לצבוע את זה בכל מיני צבעי קשת, אז זה כבר פחות רלוונטי. אבל המוח לפני שהוא צבוע, אם אני מסתכל עליו רקמה חתוכה במיקרוסקופ רגיל, אני רואה את זה אפילו בעין. אני רואה, בלי מיקרוסקופ, אני רואה את ההבדלים בצבע. אוקיי, אז אלה הסיבים שעוברים מצד לצד, זה הקורפוס קלוסום, כן? הקורפוס קלוסום. אז אם אני חותך את זה, אני מנתק את שני חלקי המוח, ואז יש תופעות, אתם יודעים למשל שהיד שלי בעיקרה נשלטת על ידי צד שמאל, כן? אז אני יכול להזיז אותה אם יש כאן פעילות, והצד היד שלי הימינית על ידי, השמאלית על ידי צד ימין, כן? וככה אני מתואם ביניהם, עכשיו אני מתואם ביניהם ומנגן פסנתר ביניהם, בגלל שאני מתואם על ידי הסיבים האלה. אני עושה משהו מתואם, הנה זה למעלה, זה למטה, זה הכל מתאפשר בגלל שאני מתואם. ברגע שאתם חותכים את זה, כל אחת עובדת באופן עצמאי לגמרי, אין ביניהם שום תאום. אני גם לא יכול לתאם ביניהם, כי אין ביניהם את הקשר בין שני חלקי המוח. אז מתחילים שם דברים, למשל אנשים קטועים כאלה יכולים לתפוס אחד, נגיד אתה רוצה עם יד אחת את זה, ויד שנייה לא רוצה את זה. כן, אז יש קרב, אתה אדם חצוי. יש לך בעצם שני מוחות. כל אחד יש לו את הפעילויות שלו, והוא לא מתקשר עם האחר, אין תאום ביניהם. יש דברים קשים קורים כאשר חותכים למישהו, לפעמים זה קורה בתאונות דרכים או בשטף דנק. אוקיי, אז יש את הסנטרל סולקוס הזה, ועל פיו החלוקה הגסה ביותר שמשתמשים בה כדי לחלק את אזורי המוח באופן אנטומי, החלק הקדמי, הפרונטל, הקדמי, הפרונטל, כל האזור האדום הזה, כל החלק הזה נקרא פרייטל לוב, הסגול הזה, כל החלק האחורי כאן, נקרא אוסיפיטל סוקלוס, לא חשוב, שוב, אתם לא צריכים לזכור את זה, זה האזור הראייתי, אחר כך תראו, וכך הלאה. אתם רואים את הארבעה האזורים הצבעוניים האלה, הכל לפי הסולקוסים העיקריים. החריץ העיקרי הזה מחלק קדימה ואחורה, כאן יש עוד חריץ וכאן יש עוד חריץ, שמאפשר לי לעשות חלוקה גסה כזאת. זו חלוקה אנטומית. לא אמרתי כלום על הפונקציה, חוץ מזה שאמרתי שכאן יש מערכת הראייה, אבל לא הייתי צריך להגיד לכם את זה, כי זה לא קשור לתמונה הזאת. אונה. אונה בעברית. אונה זה לא. אונה זה המושג בעברית של, לא יודע באמת, צריך להסתכל במילון, איך מוגדרת אונה. צבר של תאים, אזור. אבל צריך להסתכל יותר. ויש כמובן לא רק קליפת מוח, אלא יש אזורים עמוקים יותר בתוך המוח, כן? גרעינים עמוקים יותר, כמו המגדלה, שמתעסקת ברגשות, אם יש פגיעה פה אתה אפתי, וכך הלאה, אני לא רוצה להתחיל להיכנס לכם לפרטים של אנטומיה, אבל זה מאוד משעמם האנטומיה של המוח, אבל זה חשוב, כי אם אתה רוצה לקשר בין המבנה לבין הפונקציה, אתה צריך להכיר את המבנים. אוקיי, אז אני רק רוצה להזכיר עוד אזור אחד, שלא כל כך מופיע, כן, יש כאן את הטלמוס הזה, תחשבו שוב, אם אני מסתכל על הקופסה הזאת, באמצע שלה, במוקד, במרכז שלה, יש גרעין כזה, שנקרא טלמוס, וזה בעצם גרעין שמנקז, הוא תחנה חשובה שמנקזת את כל האינפורמציה החושית, מהעיניים, מהאוזניים, מהאף, מהמגע, כל האינפורמציה זורמת מכל החושים השונים, קודם כל דרך הטלמוס, וממנו החוצה אל אזורים שונים, כולל קליפת המוח. זה כאילו תחנת הניקוז, תחנת הממסה הראשונה, שקולטת מהפריפריה את האינפורמציה כאן, עושה איזה עיבוד ראשוני ושולחת אותו למקומות הרלוונטיים. אם אני ראייתי, אני שולח לשם, אם אני שמיעתי, אני שולח לשם וכך הלאה. אז הטלמוס הוא אזור מאוד חשוב. אתם רואים איך נראה הקורפוס קלוסום בחתך כזה, כן? זה סיבים שעוברים, נכנסים מהלוח לכיוון שלכם. הסיבים האלה של הקורפוס קלוסום, של הסיבים המקשרים. יש סדר גודל של 200 מיליון סיבים כאלה אצלנו במוח. אוקיי, אז עוד תמונה אחת דומה, אם הצרבלום פה יושב למטה, הצרבלום יושב כאן מלמטה. והוא איבר שמתעסק בתנועה ובעוד דברים שקשורים לתכנון תנועה, אבל לא נדבר עליו הרבה. איבר מאוד חשוב שצריך לזכור אותו, לא שנלמד עליו הרבה, זה ההיפוקמפוס. ההיפוקמפוס הזה הוא תחנת ממסר מאוד חשובה לתהליכים של זיכרון. אם יש כאן פגיעה, אתם לא מסוגלים לרכוש זיכרונות חדשים. אלה הישנים עברו כבר ונמצאים במקומות אחרים. אבל אם עכשיו אני צריך לרכוש, נגיד אם אני שואל אותך מה שמך ואתה אומר לי יוסי, אני צריך לזכור שזה יוסי, אם אין לי היפוקמפוס, אני יכול לשאול אותך מיד אחרי זה מה שמך, ואתה אומר לי יוסי,
אני לא מצליח בזמן קצר, short term memory, אני לא מצליח להטביע אותו ולהעביר אותו אחר כך למקור אחר. אז ההיפוקמפוס הוא אזור מאוד חשוב לזיכרונות. סליחה? לא ההיפותלמוס, אלא ההיפוקמפוס. ההיפותלמוס, כן, הוא עסוק בעניינים של רעב, סובה. אבל זה ההיפוקמפוס. היפוקמפוס זה, אגב, היפוקמפוס זה סוס ים. קוראים לחתיכת מוח הזאת סוס ים בעברית. אם הייתי מדבר עברית עכשיו איתכם, הייתי אומר סוס הים במוח, כן? אבל זה קצת נשמע מוזר, כן? אז אני אומר היפוקמפוס, אבל זה סוס ים, כי יש לו צורה כזאת, יש לו צורה כמו סוס ים. אז שראו אותו פעם ראשונה בחתכים אנטומיים, קראו לו היפוקמפוס, סוס ים. אוקיי, עכשיו זה מתחיל להיות כבר חלוקה פונקציונלית, ועוד מעט נדבר איך אני מסמן פונקציות. כן, אז כאן למשל, אתם רואים, בעצם זה אותו מוח עם הקליפות, אבל כאן אני כבר לא קורא לו בשמות אנטומיים, אני לא קורא לזה פריינטל או פרונטל קורטקס, אני אומר, למשל, כאן אני אומר, על הפס הירוק הזה, אני קורא לו פריימרי סומטוסנסורי קורטקס. קליפת המוח הסנסורית, התחושתית, הראשונית. הראשוני זה אומר שהיא בעצם התחנה המיידית הראשונה שקשורה לסנס הזה, לחוש הזה, חוש המגע. אז כשאני נוגע עכשיו בי פה, האינפורמציה דרך חוט השדרה, אני מדבר על זה, עוברת דרך התלמוס לשם. וכאן למשל יש קליפת המוח הראייתית הראשונית. זאת אומרת שכשאני מדליק אור ומסתכל לכם על הפנים, דרך הרשתית, התלמוס הראייתי, מיד אני מגיע הנה. זאת קליפת המוח הראייתית הראשונית. אחר כך זה מתפשט, כן? מכאן זה מתפשט לקליפת המוח השניונית והשלישונית, ויש עיבוד מידע ראייתי. אבל הדבר הראשון במוח שמייצג את העולם, במקרה הזה הראייתי, במקרה הזה התחושתי, הוא נקרא קליפת מוח ראשונית, כי היא הראשונה שמטפלת בקליפת המוח, הראשונה שמטפלת באינפורמציה הרלוונטית. אז הנה, כשאני אומר לכם, הפס הירוק הזה, שממוקם מאחורי הסולקוס המרכזי, הנה הסולקוס המרכזי הוא פה, מיד לידו, כן? פה, אחורה, פה, מיד לידו יש ייצוג של הגוף שלי, של המגע, של הגוף שלי, כן? אחרת איך אני יודע שנוגעים לי פה, פה, פה? באיזשהו מקום זה צריך להיות מיוצג כאן, כאן או כאן. אוקיי, אז זה קליפת המוח התחושתית, וככה אני יכול להגיד שיש קליפת מוח מוטורית ראשונית, ויש כאן מוטורית אחרת, ויש תכנון מוטורי. בקיצור, אני מנסה להתחיל לשייך לחתיכות אנטומיות של המוח, פונקציות התנהגותיות מסוימות, תחושתיות או תנועתיות מסוימות. כן, אז למשל, קליפת המוח כאן השמיעתית, אודיטורי, היא נמצאת פה, וכך הלאה. שוב, אני לא הולך ללמד לכם בדיוק איך ממופה המוח, היום יש שיטות לעשות, עוד מעט נראה איך בכלל אני יודע שזה קליפת המוח הראשונית וכך הלאה, התחושתית הראשונית או המוטורית הראשונית או ראייתית הראשונית, איך אני בכלל יודע את זה? איך אני יודע את זה? אוקיי, אני יכול היום לעשות יותר ויותר ריפיינמנט, והיה כאן מישהו בהתחלת המאה ה-20, ברודמן מפ, הוא מיפה את מה שהוא חשב, את הפונקציות של המוח וקרא לאזור המסוים הזה, אזור 723, אזור 49, הוא זה שעושה וכך הלאה את התנועה הזאת, הוא מייצג את האצבע הזאת, הוא מייצג את היד הזאת, הוא מייצג את התנועה הזאת, הוא מנסה לחפש על סמך המבנים המסוימים האנטומיים גם פונקציות. זה נקרא functional mapping. אז אני שאלתי איך אני יודע למפות אזורים. אוקיי, באיזה שיטות אני משתמש כדי לדעת שהאזור הזה מטפל בראייה והאזור הזה מטפל בשמיעה. אז ברור שהדברים הקלאסיים, וזה כבר יודעים מהיוונים, שאם יש פגיעה מוחית, נגיד פה, אתה מקבל מכה מאוד, אתה נופל לאחור, מכה מאוד חזקה פה ויש לך שטף דם פה במוח, פה, אתה פתאום מאבד ראייה, לא שמיעה, לא תנועה, לא דיבור, אתה מאבד ראייה. פה. אז יש להניח שזה קשור לראייה, כן? אתה מקבל פה שטף דם נגיד פה, אז אתה מאבד תנועה. או אתה מאבד תחושת מגע, כן? אז זאת הדרך הגסה להגיד, אני מתחיל להבין שהאזור הזה מטפל באינפורמציה הזאת. השיטות היותר מודרניות הן כמובן שיטות שרושמות מהמוח, או בשיטות של EEG. EEG, כולכם שמעתם על EEG, אני מכניס, יש כאן מעבדת EEG פה, בפסיכולוגיה, אני שם אלקטרודות, מדביק אלקטרודות עם חומר מוליך
על הגולגולת, הרבה, זה מין כובע כזה שבתוך אלקטרודות לא חודרות למוח, הן רק נצמדות לי לגולגולת עם חומר מוליך, מכיוון שיש לי פעילות חשמלית במוח עכשיו כשאני מדבר או כשאני מזיז את היד או כשנוגעים לי פה, אז אני יכול עם ה-EEG הזה להתחיל לרשום פעילות חשמלית שנראית מבחוץ, ושוב, זה לא חודרני, זה מחוץ לגולגולת. אני מתחיל לראות שכשאני מזיז את היד, יש כאן יותר פעילות חשמלית, וכשאני, אני לא יודע מה, נוגעים לי בגוף, יש כאן יותר, זה מתחיל לראות בהקשר של הפעילות חשמלית, איזה אזור פועל חשמלית יותר או פחות, בצורה מאוד גסה. ה-EEG הזה זה רישום גס, מבחינת הלוקליזציה במרחב. אבל אני מתחיל לעשות מיפוי בעזרת EEG, זאת שיטה אחת. השיטה היותר קלאסית בעצם לפני ה-EEG, זו הייתה שיטה שקשורה לניתוחים. בשעת עשייה, זה היה בהתחלת המאה ה-20, פנפילד, הוא היה החוקר החשוב, הקנדי שהיה עושה את זה, והיום חזרו לעשות זה מסיבות אחרות, היו ממש מדביקים, היו מנסרים את הגולגולת בשביל להוציא גידול. היו מנסרים את הגולגולת, שמים על הגולגולת, הנה, זה גולגולת מנוסרת, אתם רואים את המוח מתחת לגולגולת עכשיו. שמים כאן אלקטרודות, אוקיי, ומגרים גירוי חשמלי קטן באלקטרודות האלה, ופתאום היד הייתה קופצת. ואם זה גירוי מאוד מקומי, זה כבר קליפת המוח המוטורית, הייתי מגרה פה, פתאום האצבע הזאת, באופן לא רצוני, הייתה קופצת. כן? וכך הלאה. אז ככה התחילו המיפויים הראשונים של איזה אזור אחראי לאיזה פונקציה, בשיטה של רישומים, direct recording, אני נכנס למוח, כן? בניגוד ל-EEG. הפטנט החדש, אתם רואים כאן את אוליבר סאקס, שהזכרתי בפעם הקודמת או לפני הקודמת. אוליבר סאקס הוא חוקר, הוא נוירולוג ידוע, זה שכותב את כל הספרים על הנוירולוגיה. מגרים את אוליבר סאקס במכשיר חדש, שגם לנו יש אותו, חדש, כבר לא כבר חדש, כבר כמה שנים טובות, TMS. שכחתי לרשום את זה פה. Transcranial Magnetic Stimulation. זה מכשיר לא חודרני, ה-TMS הזה. אני שם אותו כאן על הגולגולת, אני מעביר שדה מגנטי, מעביר דרך הגולגולת, פנימה, שדה מגנטי ומעורר פעילות חשמלית, שדה המגנטי מעורר פעילות חשמלית בתוך המוח, כן? ואתה יכול להתערב בתהליכים מוחיים, למשל אתה מגרה פה, אז אוליבר סאקס מקפיץ את היד, כן? אתה מגרה שם, הוא אומר, אני מתחיל לראות את הסבתא שלי, כן? אני מגרה פה, אני מתחיל לשמוע צלילים. אבל זה כמובן גירוי גס, זה לא גירוי מדויק כמו שאני עושה עם הטכנולוגיות החדשות. זה גירוי דרך הגולגולת. כל מה שעובר דרך הגולגולת משתפשט בגדול על חתיכת מוח. אבל ה-TMS הזה הוא מכשיר מאוד מעניין משתי סיבות. אחת, לא יודע אם אתם זוכרים או יודעים, עד היום האמת, במקרים קיצוניים של דיכאון, depression, מטפלים במוח, באדם החולה, עם התרופות עד היום, אבל פעם זה היה מאוד מקובל, היו מכניסים ומכניסים שוק חשמלי נורא לכל המוח, בתקווה להוציא את המוח מאיזה state, whatever it means, כן? למקום חדש, וזה היה עובד. במקרים של דיפרסיה קלינית קשה ונוראה, אנשים האלה הרי לא רוצים לחיות, הם סובלים נורא, מכת חשמל גדולה למוח לפעמים הייתה עובדת. כן? ויש שוק חשמלי, וזה היה מקובל עד לשנים האחרונות, ויש עוד היום גם מקומות שכשום דבר לא עוזר, לא תרופות ולא פרוזק ולא אני לא יודע מי, לא עוזר נגד דיפרסיה, אז נותנים שוק חשמלי. אבל היום יש את הטכניקה החדשה הזאת לטיפול בדיפרסיה. אתה יכול לכוונן פולס חשמלי לוקלית לאזורים שאנחנו חושבים שמעורבים בדיכאון, ולקוות שהגירוי הזה שהוא חוזר כך וכך ימים, כך וכך שבועות, ישחרר אותך מהמצב הדפרסיבי, יארגן שם את הרשת, אנחנו לא מבינים איך זה עובד, אבל איכשהו זה עובד. אז זה לצורך קליני, ה-TMS הזה. אנחנו משתמשים בו, החוקרים משתמשים בו לצורך מחקרי, בשביל לעשות את המיפויים האלה. למשל, אני יכול לתת לכם תמונה של פרצוף, כן, ולשאול אתכם מי זה, אתם מזהים את הפנים, ואז לתת לכם גירוי במקום מאוד מסוים, ופתאום אתם כבר לא יכולים לזהות את הפנים, כי שיבשתי לכם את הפעילות החשמלית כאן, שמייצגת את הפרצוף הזה. אז אתם אומרים, לא, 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 אני יכול לשבש לכם את היכולת לדבר, פתאום תתחילו לגמגם אם אני אגרה אתכם באזור השפה וכך הלאה. אז זאת שיטה נוספת למיפוי, ופעם שעברה כבר דיברתי אתכם על ה-functional MRI, שמבוסס על זרימת דם לאזורים הפעילים, אז אני יודע זה אזור שמטפל בפרצופים וכך הלאה. אלה שיטות לא חודרניות. השיטות הכן חודרניות, שכבר הזכרתי לכם אותם, זה הרישומים התוך עם אלקטרודה
עם סינגל יוניט, אני רושם מתאים בודדים, וכאן יש לכם תוצאה מעניינת, אני אסיים בזה, למרות שלא הגעתי לאן שרציתי, אבל זה כנראה יקרה בקורס הזה כל הזמן, כי אני רוצה להיות שם ואני נשאר פה, אבל לפחות אני מתקדם קצת. אני מקווה שגם אתם מתקדמים קצת בהבנה שלכם. יש היום, הסינגל יוניט ריקורדינג עם אלקטרודה בודדת, אנחנו לא עושים את זה אצל בני אדם. אצל קופים עשינו את זה, ראיתם שלראות אם אני מסוגל ללמוד את הפעילות החשמלית ולהזיז בעזרתה וככה לרובוט. אני לא מכניס לבני אדם אלקטרודות. חוץ מבמקרה חדש, אחרון, זה פיתוח של ישראלי בשם איציק פריד. איציק פריד הוא נוירולוג, שעובד חצי באיכילו וחצי בקליפורניה. הוא נוירולוג, הוא מרפא מוחות חולים, והוא מתמחה באפילפסיה. שוב, הזכרתי קודם אפילפסיה. אפילפסיה זה תופעה שיכולה להיות אגב מאוד קשה או רכה, תלוי איזה עוצמה של אפילפסיה יש. זה מתחיל פתאום באזור מאוד מסוים לפעמים, פתאום הפעילות של רשת קטנה מקומית מתחילה להיות מסונכרנת בתוך עצמה, והיא כל כך חזקה ומסונכרנת שהיא מצליחה להדליק את התאים בסביבה, להפעיל את התאים בסביבה, לגייס עוד ועוד תאים, וההתקף האפילפטי הזה מתפשט לפעמים לכל המוח. כמו שאמרתי, במקרים קשים היו חותכים את המוח לשניים. החוכמה היא לאתר את האזור שמתחיל את האפילפסיה. יש קבוצת תאים שהיא נוטה, כל נסיבות חשמליות כימיות, היא נוטה להיות יותר מעוררת, יותר מאתחלת, פעילות חשמלית ספונטנית, בלי שום סיבה התנהגותית, סתם, פתאום, אצל החולים האלה. אוקיי, אז איציק פריד פיתח שיטה, מכיוון שהוא לא רוצה להתחיל, הוא לא יודע איפה זה מתחיל, קשה לאתר את האתחול הזה, אז הוא מכניס לתוך מוח של חולים רגילים, אנשים חולי אפילפסיה שמתנהגים והולכים, הוא מכניס אלקטרודות דקות מאוד דרך הגולגולת, ואנשים האלה מסתובבים עם עשרות אלקטרודות בכל מיני מקומות, בתקווה שבאיזשהו אזור שנמצאת בו אלקטרודה, פתאום יתחיל האירוע האפילפטי, ואז הוא ידע שזה מתחיל פה, שזה מתחיל פה, שזה מתחיל פה. אז אלה סמנים, האלקטרודות האלה זה לצורך רישום של מתי מתחיל, ואז מה שהוא עושה הוא פותח, זה היום הפטנט כשלא עובדות התרופות. בדרך כלל התרופות האפילפטיות עוזרות ואנחנו יודעים להרגיע את האזורים שלא יתחילו. אבל יש מקרים שזה לא עובד, אז הוא נכנס לשם, איציק פריד, והיום כבר זה נעשה בכמה בתי חולים בעולם, והוא מוציא את החתיכה המוחית הזאת, הוא פשוט חותך אותה החוצה. מוציא מילימטר על מילימטר על מילימטר החוצה. וכך הוא מפסיק את ההתקף האפילפטי. ושום פונקציה אחרת לא הולכת לאיבוד, הוצאת החתיכה קטנה. אז זה העבודה שלו, אבל החוכמה היא לאתר. עכשיו, עד שהם מאתרים, החולים האלה יכולים להסתובב שבועיים עד שמתחיל התקף אפילפטי. אתה לא יודע מתי זה יבוא. אז יש לך שם אלקטרודות, ואתה שואל אותם אם הם מוכנים להשתתף בניסוי, הם אומרים, למה לא? מה אכפת להם? הם מסתובבים אלקטרודות. אז בניסוי הזה, שהוא ניסוי של מיפוי ברמת תא בודד, מכיוון שהאלקטרודות האלה רושמות פעילויות של תא בודד, כמו שכבר הראיתי לכם קודם, החוקרים האלה, זה במקרה הזה כריסטוף קוך מקלטק יחד עם איציק פריד, העבודה של איציק פריד, רצה לבדוק האם יש תאי עצב או רשת מקומית של תאי עצב שנדלקת, שפועלת חשמלית, כשאתם חושבים על קלינטון, הם אמריקאים, חושבים על קלינטון, או רואים את קלינטון, או רואים את, שכחתי כבר את השם של השחקנית הזאת, פמלה או whatever, כן? או כל מיני אנינגסטון וכל החבר'ה האמריקאיות האלה, שאני לא זוכר את השמות של השחקניות האלה, אני לא מסתכל הרבה על הסדרות האלה, אבל הם אמריקאים היו הנבדקים, ולהם זה אומר הרבה. אז ברור שאם אתה מכיר את הפמלה ההיא, או את האנגניקסטון הזה, או את הקלינטון ההוא, אז זה ברור שזה אומר להם משהו, מכיוון שהם מזהים אותו, סימן שיש תאים שקידדו אותו. חייב להיות תאים שקידדו אותו. השאלה היא מי זה התאים האלה, איפה הם יושבים, כמה יש מהם וכך הלאה. אז הנה אתם רואים דוגמה של תא עצב שאוהב לראות חזק, כשמראים לו את הטיפוס הזאת, כן? או את הדבר האחר. בקיצור, הצליחו לגלות שיש קלינטון סלס, ויש פמלה סלס, ויש שרון סלס, ויש ברק סלס, וכל הסלס האלה. מה שלא מפתיע. היה מפתיע אם לא היו תאים כאלה. אחרת מי מייצג אותם, כן? אבל כאן אתה יכול לשאול שאלות יותר מעניינות. כי יש לך רישום מתא בודד, אתה אומר, עכשיו אין קלינטון בעולם המציאותי, תחשוב על קלינטון. או תחשוב על הפמלה אנדרסון הזאת, או שלא קוראים לה, כן? תחשוב עליה. תחשוב עליה. תדמה אותה. והשאלה אם אותו תא עצב אחד, אותו תא עצב מסוים,
זה לא אחד, זה כמובן רשת גדולה, אבל אתה רושם אחד. האם התא המסוים הזה נדלק גם כשאתה חושב עליה, לא רק כשאתה רואה אותה? מסתבר שכן. כבר אמרתי לכם, כשאתם מדמים דימוי, אתם מדליקים את אותה רשת. כאן אני מראה לכם את זה ברמת תא בודד. עכשיו אתה יכול להתחיל לשאול שאלות אחרות. אוקיי, אתה עכשיו לא מדמה אותה, אבל אתה שומע את השם. אתה שומע את השם. האם גם אז זה מדליק את התאים האלה? האם זה תא שמייצג את הפמלה אנדרסון הזאת מכל הכיוונים שלה? האם אתה עכשיו מראה את הסמלה שלה? זה גם נדלק? אתה מתחיל לראות את הארגון המקומי, איך מיוצג קונספט שנקרא קלינטון. עכשיו אתה מתחיל לראות עוד, למשל אתה רושם קלינטון סל ומראה את בוש. האם הקלינטון סל הזה הוא מייצג נשיאים או שהוא מייצג את קלינטון? האם זה תאים שעושים הכללה לנשיאות, אז לכן גם בוש וגם קלינטון וגם ברק אובמה ידלקו, או שזה ספציפי לקלינטון? סוג כזה של שאלות. אז זה מיפוי מאוד לוקלי, מאוד סלקטיבי. אנחנו לא מכניסים אופטוג'נטיקס, אבל אנחנו מכניסים אלקטרודות לחולים האלה, ויש עבודות נחמדות מהסוג הזה שמלמדות אותנו משהו על המוח. נמשיך בפעם הבאה.